רשום על זה מפעל הפיס, מה לא? רציתי להגיד משהו, ביקשו לחדש ימינו תקדם, ביקשו שנעבור לבעל השדה. שנעבור לבעל השדה? כן. רופאים עלינו את זה? אז אנחנו נעבור. כן. אני גם אמרתי זה עכשיו... ביקשו פה מהבית כנסת שנעבור? לא, הם ביקשו. מי זה הם? בעל השדה. בעל השדה. ביקשו, אז יופי, אז נעבור לשם. בבעל השדה, סיום אחר. להגיד לך את האמת, בבעל השדה, כולם אומרים שבבעל השדה זה הכי מוצלח בעולם. זה המקלט או שלמעלה? המקלט למטה. איזה מקום? שם זה ממש רוח הקודש שם במקלט. מה מקובל? הרב, באמת. הגענו לפה, אבל עכשיו אתה רוצה לעשות מהבא באחווה, זה מאוד בסדר, אפשר להבין, גדול, נוח. לא, לבעל השדה. בואי נעבור לתקופה, לבעל השדה. הרבה בחורים צעירים של זה. בגידה שם שהם סורבים. עמוס בשביל. לא, ברוך השם, יש שם כולל פעיל. בכל אלה. זה מאוד משמח אותי שחוזרים לשם. 10 שנים, לא? כדי שמנו כקדם. כל כך הרבה ניסים קרו לי בתקופה הזאת שהיינו שם. כל כך הרבה ניסים קרו לי. 20 שנה, רב זוכר? 20 שנה, כן. כן, משהו כזה. טוב, זה קרוב גם. זה גם קרוב. כן. אז בשבוע הבא נעשה את זה שם. נראה איך זה ילך. אז כשמפרסמים צריך לשנות את הפרסום גם שאנשים ידעו. כן, מי מפרסם? מפרסם. אתה מפרסם? כן. אתה מפרסם. צריך להיות בקשר עם הרב, לוודא שזה באמת עובר לבעל השדה. הרב, אולי, הרב, בכלל שאני מתערב, אולי הרב מביא פה יום שלישי פה, ולהביא, בגלל תל אביב, הביא טיפה יותר מוקדם שמה. יום שלישי לא דומה ליום רביעי. טובים השתי מינה אחד. תל אביב, הנה, תשאל את... מישהו שהיה משהו בתל אביב, מבין שאי אפשר שם לזוז. מה אתה אומר? ברוך השם. כן, באמת ברוך השם. זה לא... יש צורך בעוד שיעור בתל אביב, זה היה הבעיה. לא הבעיה. רוצים שתעשה פה ואז שם, ואז עוד אחד שם. כן, באמת, ברוך השם, מה שקורה שם, מהפכה. איפה בתל אביב? כן. לטובה, מהפכה לטובה. יש איזה רב, הרב ניר בן ארצי, אתם מכירים אותו? שמעתם ממנו? ניר בן ארצי. כן, הוא חזק. שהוא המשיח, משהו וזה. התלמידים, החסידים שלו אומרים, כן? לא אומר... הוא לא אומר את זה. אני גם לא שמעתי אותו אומר את זה. הם, אתה יודע, אבל בסדר. הוא אומר שהמשיח נמצא בתל אביב, במרכז, איפה שהוא וזה. במרכז. בחולון הרב אמר, לא? יש דיבור של הרב... של הרב ברנדו, דיבור שלפני 34 שנים בערך, 35 שנה, לא, בין 30-35 שנה, ואיפה הוא עושה שיחה? בחולון, שהיה דליה. לא בידיה, בחולון, במאפייה, איפה שהיינו למעלה, אתם זוכרים? כן, אני זוכר. זה ממש ברחוב דבורה הנביאה. בדבורה הנביאה, הוא עושה שיחה... מי, הרב ברנד? כן. זה בין 30-35 שנה. ואז הוא אמר שהוא קם אמר המשיח יבוא מחולון. יש לי עוד הקלטה שלו פה, ואז אם תרצה לשמוע אני אשמיע לך בסוף השיעור, שהוא מדבר מלפני 6 שנים על שנת השפעה. הוא ממש מזכיר את זה, הוא אמר שאנחנו עכשיו עושים מתקנים שהוא הכנה לשנת השפעה, שזאת שנת הגאולה וכו' וכו'. כן, אני מכיר את השיחה הזאת שלו. אז אז הרב מבלארצי אמר, לפני שבוע, הוא אמר שעכשיו התחיל לרדת האור הגנוז והחילוק שלו בין מה שהיה ובין זה עכשיו, שהוא כבר לא מפסיק, הוא רק הולך וכל פעם מתחזק והתחזק, ואתם תראו שעם ישראל כבר לא ירד יותר. זאת, זה עכשיו רק בעלייה. אמן כן יהי רצון. זה כל רצוננו ותקוותנו. שיתקיים באמת מהשפות ירים אביון. עכשיו, רק תזכרו לי, איזה סיפור אני כבר מולבל? בין ואיך. בין ואיך. איזה סיפור שלא תספר, אני מקבל את רוח הקודש. אז...
בשם כולם התגעגענו אליך, כולנו. אז היינו באמצע הסיפור שהבן מלך האמיתי, שהוא עדיין לא יודע שהוא בן מלך האמיתי, הוא פגש את אדם היער, ואז אדם היער אמר לו, חדל לך לרדוף אחרי העוונות שלך, בוא איתי ותבוא לכל מה שיעוט לך. שבוע שעבר דיברנו על הנקודה הזאת, שכל העניין של הבן מלך, כל הסיפור זה בעצם מה שעובר עלינו. כי הבן מלך והבן שפחה, שהבן מלך האמיתי לא יודע אם הוא באמת בן מלך או בן שפחה, כי הכל זה עדיין בגדר של שמועות, עדיין אין ראיות מפורשות לזה. אז הבן שפחה זה הנפש הבהמית, וזה הבירור שאנחנו מבררים בתוכנו למעשה כל ימי חיינו, האם באמת אנחנו בן מלך או בן שפחה. מה הכוונה? האם מי יותר חזק ומי יותר בעצם המהות האמיתית שלנו, הנשמה האלוקית או הנפש הבהמית? וכמו שדיברנו, שלכאורה מה השאלה? אדם יפתח מאמר, מאמר פשוט בחסידות או בקבלה, והתברר שבוודאי שאנחנו נשמה אלוקית וזה העצמות שלנו וזה האמת שלנו, אז למה זה כל כך קשה לברר את זה? אז דיברנו על זה, שזה לא, הקושי הוא לא בירור שכלי, הקושי הוא בירור בלב. זאת אומרת, כל עוד יש באדם את הרצונות של העולם הזה, האהבות של העולם הזה, למעשה זה בא מצד הנפש הבהמית, ובאמת במדרגת הלב, אני נדגיש את זה שיש שכל ויש לב. במדרגת הלב, זאת בשלמות הרצון והאמונה, שבאמת כל כולנו זה נשמה אלוקית שאנחנו רק רוצים באמת את הקדושה, שמה זה לא ברור לנו. כי בלב יש, הדמים האחורים זה הרצונות הלא טובים שיש בלב, ואנחנו לא יכולים לזה, בלב יש לנו רצונות של העולם הזה, של הנפש הבהמית. אז כל המעשה של הבן מלך והבן שיוחה שנתחלפו זה למעשה, זה לא מאמר, זה לא בירור שכלי, שיהודי זה חלק אלוק הממד ויש לו נשמה אלוקית. כמו שאמרנו, זה, אפשר בעשר דקות לברר את זה. זה יש מספיק ספרים ודברים בקבלה, בחסידות ובהרבה תחומים של התורה, שבה התברר לנו בצורה הכי פשוטה. כן, אנחנו נשמה אלוקית, אנחנו לא בן שפחה. כל הקושי זה להעיר את זה, להשיב את זה ללב, שבלב אנחנו באמת נתחבר בשלמות עם הנקודה שאנחנו באמת נשמה אלוקית ולא נפש בהמית. ודיינו, מה זה המדרגה הזאת? זה מדרגה של צדיקים מאוד גדולים שזכו לזה שכל הרצונות שלהם וכל המציאות הפנימית שלהם זה באמת אין עוד מלבדו. כמו שרבי שמעון בר יוחאי אמר, זה כתוב באיד רזותא, זה התורה שרבי שמעון בר יוחאי אמר ביום פטירתו, והוא ידע שהוא נפטר בו, הוא ידע שהוא עומד להיפטר באותו יום, ואז הוא אמר, הוא התחיל את זה בחד אקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה הכוונה? הרבי שמעון בר יוחאי אמר, אני כבר הערתי בתוכית הנשמה האלוקית בכזאת שלמות שאין לי שום התחברות עם העולם הזה, ואני כבר לא מחובר בשום בחינה עם העולם הזה. אבל זה היה צריך את 13 השנים במערה, להיות קבור בחול וללמוד תורה, וזה העבודה של כל החיים למעשה, כל החיים. והמשמעות היא להאיר ולגלות בתוכנו את הנשמה האלוקית וללמוד איך דוחים החוצה את הנפש הבהמית. וזה לא קל. הנפש הבהמית יש לה תוקף מאוד מאוד גדול בתוכנו. הרצונות של העולם הזה יש להם תוקף מאוד גדול. ואנחנו בשלב, למעשה והסיפור הזה, הבנו בתוך הסיפור, הוא מלמד אותנו את השלבים שאנחנו בעצמנו צריכים לעבור כדי להגיע לשלמות הזאת, כדי להגיע לגילוי הזה שיתגלה בתוכנו בשלמות הנקודה הזאת של הנשמה האלוקית, ונוכל לדחות את הנפש הבהמית. כרגע בשלב הזה של הסיפור, שהוא פוגש את אדם היער, ואדם היער אומר לו, בוא עימי ותבוא לכל מה שיעוט לך. למעשה השבוע שעבר דיברנו על זה, אדם היער, וראינו בכמה כיוונים בכמה צדדים, אדם היער מרמז על עניין הצדיק. יש צדיקים בעם ישראל, במשך כל הדורות זה היה, ובדורות שלנו זה יותר בחריפות, הנקודה הזאת, בחריפות, שבאמת בלי הצדיק אנחנו לא יכולים להסתדר. אנחנו חייבים את הסיוע, אנחנו צריכים את הסיוע. יש לזה סיבות עמוקות מאוד. יש לזה סיבות עמוקות מאוד, מדוע אנחנו חייבים עזרה של הצדיקים האמיתיים, שהם באמת יכולים לרדת למקום שלנו
ולהם יסייעו לנו להגיע לתיקון שלנו. כי בלעדי הצדיקים האמיתיים, בדורות שלנו, איש, האדם לא יכול להגיע לתיקון שלו. כי התוקף של היצר הרע והבלבול של היצר הרע בדורות האלה הוא כל כך חזק, הוא כל כך עוצמתי, שאין בכוחנו לברר אותו. וגם אם אדם, אפילו אם אדם יחליט לעשות מסירות נפש, יש כזה מצב, היהודי באמת מטבעו מוסר את הנפש, הבעיה שיש קומה נוספת שהיצרה נלחם איתנו, הוא מבלבל אותנו בדעת, עד שאנחנו באמת לא יודעים גם מה צריך לעשות. בשלב מסוים, היצרה מאוד מאוד יכול לטעות את האדם, במחשבות, זו התורה הראשונה שרבנו אמר בלכותי מוהר"ן, בתורה א', יש כזה דבר שנקרא תוציתא דחיוורתא, זה קבוצת שערות הלבן. אז רבנו מסביר, זה מושג בגמרא, אז רבנו מסביר מה זה, למה זה מרמז העניין הזה שצוציתא דחיוורתא? לערמומיות של הנחש, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. פירוש הדבר שגם אם אדם ירצה לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא יודע שזה האמת, עדיין היצר הרע יש לו כוח להטעות ולבלבל את האדם, להטעות בסברות של שקר, ועל ידי זה להפיל אותו. ואדם יחשב שהוא הולך בדרך האמת, והוא לא הולך בדרך האמת. דוגמה, להוריד את זה להלכה למעשה, יכול להיות, וזה מצבים שהיו, דברים שגם אני אישית נתקלתי כמה פעמים בזה, שאנשים קיבלו באמת רצונות מאוד מאוד חזקים לחזור בתשובה ולעשות אר ורק את רצון השם, ואז הם הבינו, הרי אני בעבר עשיתי חטאים, אז איך אני אכפר עליהם? זהו, מעכשיו, קודם כל, תעניות, לעשות תעניות, לא צריך לאכול. בערב נאכל משהו כדי לכפר על העוונות. אחר כך, שלב ב', מעשים שהיו, זה מעשים שהיו. שלב ב', גם אני לא אדבר עם אף אחד, תענית דיבור. כתוב שתענית דיבור זה יותר גבוה מתענית אכילה. אז קומה ראשונה של העבודה שלי זה תענית אכילה, קומה השנייה שלי זה תענית דיבור. הדבר השלישי, אני לא מסתכל ברחוב על שום דבר, כי לא תטורו, זה מצווה מדאורייתא. איך אפשר להתווכח עם זה? שלושת הדברים האלה, היו כאלה שקיבלו על עצמם, ועכשיו, שאלה... הצליחו להחזיק שלושה חודשים? לא. לא, לא הצליחו להחזיק שלושה חודשים. בדרך כלל, אם הצלחנו למנוע את זה, מה טוב. אם לא, עכשיו זה, או, קודם כל זה כדורי הרגעה. עכשיו זה רק השאלה, מאיזה רופא לוקחים את הכדורי הרגעה? יש כאלה שלקחו מפסיכיאטר, יש כאלה לקחו מהרופא הכללי, ויש כאלה שאמרו, יש לי חבר בשכונה שמוכר הרגעה יותר טובה מהפסיכיאטר, והגיעו לשם. למה? מכיוון שזה לא דרך נכונה. באמת היה רצון פה אמיתי וטוב וכנה, ובן אדם קיבל איזה, אבל זה, כל הכבוד על הרצון הזה, אבל זה לא הדרך. היה איזה יהודי, אני זוכר, לפני 15 שנה, אני גר בקריית ספר, יום אחד הוא באמת קיבל התעוררות גדולה מאוד, רק הבעיה שהכרתי אותו טוב, הכרנו טוב, היינו ידידים טובים. הבעיה שהוא בא מאזור שוק הכרמל שם, לפני שהוא חזר בתשובה, הוא היה גובה שם בכל מיני, לא יודע, זה סוג של גבייה, אולי אתם מכירים, אני לא יודע, יש גובים. זה מקצוע, כל אחד והמקצוע שלו. עכשיו יום אחד הוא אמר לי, זהו, אני החלטתי שאני חייב לעשות תעניות לכפר. עכשיו אני יודע, אני מכיר את הבן אדם הזה, אז קודם כל להגיד לו שזה לא נכון, אי אפשר היה. הוא לא היה במצב ששאר לי לו. אמרתי לו, תראה, אבל אני רוצה לבקש לך דבר אחד. אם אתה רוצה לעשות תענית, בסדר, תעשה תענית. אבל אם אתה מגיע למצב מהתענית, הוא היה מאוד גבורות, הוא מאוד לא רגוע. אמרתי לו, אם אתה מגיע למצב מהתענית, שאתה הולך, אתה רוצה עכשיו להרביץ למישהו, אני אומר לך, אני מבקש ממך, תיקח עוגת קצפת, תברך בכל הקבלה, בורא מידי מזונות, ותאכל עוגת קצפת. אז זה, עשיית הדשמה היה שהוא הסכים. הוא אמר לי, בסדר, אם אני ארגיש שאני רוצה להרביץ למישהו, אני פרש אותו אחרי יומיים שלושה. אמרתי לו, איך התעניות? אמר לי, אגיד לך, תאבד, העוגת קצפת מאוד טעימה. אמרתי לו, אתה ניצלת להגיע למקום הזה. ומי שנתקל איתך, ניצל בלקבל מכות. לזכות העוגת קצפת. אז זה, מה שאמרנו, זה דוגמה שצריך לדעת איך לקחת, איך... אנחנו חייבים מישהו שידריך אותנו, כי אחרת הבלבול הוא מאוד מאוד גדול. לכן, אדם היה שמרמז על הצדיק האמת, שעוזר לנו לחזור בתשובה, זה מדריך, זה מסייע, זה מורה דרך, שיעזור לנו למצוא את הדרך הנכונה, מה לעשות בכאלה בלבולים גדולים שעוברים עלינו. ועד רבה, וכמו שמתקרבים לגאולה, זה רק הולך וגדל הבלבולים. ואנחנו גם רואים איך הדור שלנו יותר ויותר מקבל את הדעת של רבנו, עם הנקודה של נקודות טובות, של רצונות, של שמחה, שזה ברור שאי אפשר היה להחזיק מעמד. מה שעובר עלינו, אם לא היינו יודעים את העצה של רצונות ושמחה ונקודות טובות, מי היה יכול להחזיק מעמד
בגלים של הדיכאונות שעוברים על הדור שלנו. בן אדם היה לו שלוש פעמים בשבוע אחד, שלוש ירידות, ויש לו יראת שמיים. אחרי זה, איך הוא היה נכנס לשבת שאחרי שלוש ירידות בשבוע אחד? היום גם נכנס בדיכאון הכי גדול. אז זה שהעניין של רבנו הולך ומתגלה בעולם, זה השורש שלו, כי הוא יודע לדבר לדור שלנו, הוא יודע לדבר למקום ולמצב שלנו. אז זה היסוד הראשון שהאדם היה אומר לבן מלך אמיתי, בוא עימי ותבוא לכל מה שיעוט לך, שהיסוד הראשון, רבנו אומר, ההתקשרות עם הצדיק זה הכרח בדרך התיקון, כי אחרת יש בלבולים מאוד מאוד גדולים כמו שאמרנו. ואז אז הבן מלך האמיתי באמת בהתחלה הוא פחד ממנו, הוא נבהל, הוא אמר, מי אני יודע מי זה האדם הזה ביער, ובתוך מה זה הכוונה? היער, דיברנו על זה שהיער זה גימטריה 280, זה פר דינים. אז שאדם בתוך הדינים, ובא פתאום הצדיק מתגלה לו בתוך כל הדינים שלו, הרבה פעמים בהתחלה האדם חושב, אני לא יודע מה מדברים איתי פה. ואדם, אז הרבה פעמים אני ראיתי שמתקרבים לברסלב, אדם מאוד מתבלבל. מה זה הדיבורים האלה? מי שמע כאלה דיבורים? באמת, מצד השכל היינו דוחים את זה. המציאות מכריחה אותנו להתקשר עם זה. כי אחרת אין לנו תקווה. איך אמר לי יהודי, הוא ראש כולל. אז כשהוא התקרב לברסלב, זה היה לפני 5-6 שנים. אז אמר לי, תשמע, זה אני מעולם לא למדתי כאלה דברים, מעולם לא שמעתי כאלה דברים. מה זה, בהרבה דברים זה הפוך ממה שכל מה שאני יודע. אז היה לנו שיחות, עד שיום אחד הוא בא ואמר לי, תשמע, אני אגיד לך, אם אתה צודק ואתה אומר אמת, אני לא יודע. אבל אם אני רוצה להיות יהודי, אני חייב להאמין לך. כי אם אתה לא אומר אמת, אז אין לי מקום ביהדות. ראש כולל, הוא מעביר כל יום שיעורים בכמה תחומים. אמר לי, מכל מה שעובר עליי, אם זה נכון מה שאתה אומר, אז אני יכול להיות יהודי, יכול להיות בן אדם. אם זה לא נכון, אם מה שאני חושב זה נכון, אז אני לא יכול להיות לא יהודי ולא בן אדם. אז אין לי ברירה לי להגיד לך שאתה צודק. זה כפייה דתית. יש משמיים כפייה דתית לקבל את הדעת של רבנו. באמת רואים את זה, ברוך השם, זה רק הולך ומתחזק הדבר הזה. אז לכן הוא קצת נבעל בהתחלה, אבל אחר מכן הוא הולך איתו, קורא שבסך הכל הוא מדבר איתו, הוא לא מפחיד אותו, נהפוך, הוא הרגיע אותו, ואז הוא הלך איתו. הוא אמר, בוא עימי ותבוא לכל מה שיעוט לך. ואז, בהליכה, הלך אחרי האדם היער, הוא באו למקום שהיו שם נחשים ועקרבים, ונתפחד מאוד, ומחמת הפחד שאל את אדם היער, איך נעבור כאן? איך אפשר לבוא בדרך של נחשים ועקרבים? השיב לו, הלא, גם זה ייפלא, על זה אתה מתפלא, איך נעבור את זה? ואיך תיכנס ותבוא לביתי? והראו את ביתו שעומד באוויר. ואמר לו, אתה מתפלא איך תעבור את הדרך של הנחשים ועקרבים? איך תיכנס אליי הביתה? והבית עומד באוויר, ואין מדרגות. זה לא שיש נס שעומד באוויר, גם אין מדרגות להגיע הביתה, גם אין חבלים. תראו לכם, בית תלוי באוויר 100 מטר. אז אמרו לו, אתה מתפלא איך תעבור את הנחשים והקרבים, ואיך תיכנס לביתי? והראהו, אדם היער הראה לו שהבית עומד באוויר, והלך עם אדם היער, והעביר אותם בשלום, הכניסם לביתו, והאכיל אותו, והשקע אותו, והלך לו. הוא הלך איתו, אז פתאום הוא ראה שהוא עבר את הנחשים והקרבים, הוא ראה שהוא נכנס לתוך הבית שלו. הבנו פה מרמז עניין מאוד מאוד עמוק. כשאנחנו מתחילים להתחבר עם הדרך של הצדיק, אז הוא מתחיל להוליך אותנו בדרך אמת. בליקוטי מוהר"ן, בכמה מקומות, רבנו אומר שעל ידי התקשרות עם הצדיק, אדם מקבל נקודת אמת. והוא מתחיל לברר מושג, רבנו קורא לזה מושג שאדם מתחיל לברר את המדמה. המדמה זה להבין מה רבנו מתכוון, שאומר שעל ידי ההתקשרות וההתקרבות לצדיק, האדם מברר את המדמה. המדמה למעשה זה הכוח הפנימי החזק ביותר שמטעה אותנו בעולם. מה הכוונה? רבי נתן כותב בהלכות הלכות שהמדמה זה סוג של שכל. זה גם הרגשה, זה גם שכל וגם הרגשה, שיש רוח שלמה שנקראת רוח המדמה. רוח המדמה זה המשמעות לתת תוקף גם בהבנה ובמחשבה וגם בהרגשה. העולם הזה הוא מציאות גמורה ומוחלטת, פה יש את הכל.
יש פה את כל הטוב שאפשר להשיג, יש מבעיות שיש פה צריך לפחד, ואז המדמה, הרוח, זה נקרא רוח המדמה, שהיא נושבת בתוכנו, אנחנו בעצם מקושרים ומתפעלים מאוד מכל מציאות העולם הזה. אנחנו מרגישים שהמציאות של העולם הזה, פה זה האמת. דהיינו, שאם יש פה איזה תענוג או איזה משיכה, שיש לנו משיכה למשהו בעולם הזה, אז על זה נאמר, זה הגן עדן. זאת אומרת שאדם ישיג פה איזשהו הישג בעולם הזה. ממון, איזשהו תאווה, איזשהו תענוג מתאוות העולם הזה. נגיד בלשון נקייה שיש איזה עוגה שעכשיו פרסמו, התחילו לשווק אותה בכל האתרים. איזה חנות בתל אביב, איזה קונדיטוריה בתל אביב. איפה? מה? איפה? אחר כך אני אראה לך את האתר, תראה איזה תכתובת. את השעות מחירה, כי יש שם תורים. עכשיו, אם אנחנו נתבונן בזה, אמרנו שזה כמובן בלשון... בלשון נקייה, אם אנחנו נתבונן בכל הנקודה הזאת, אנחנו נראה שבעצם אנחנו מאמינים לגמרי בצד הרצונות, ההשתוקקות של הלב, אנחנו מאמינים למקום הזה, ואם אדם ישים לב, אם אנחנו נתבונן, ברגע שתוקפת את האדם איזושהי תאווה, ממון, תאווה ידועה, תאוות אכילה וכן הלאה, באותו רגע האדם בטוח שזה הגן עדן ואין עוד מלבדו. אין מציאות יותר גבוהה מהדבר הזה. ואז, כשאנחנו לומדים תורה ואמונה, אז אנחנו יכולים להתמודד עם זה איכשהו שכלית. אבל ברגע שגם אדם לא יודע את זה, מתפתח מפה תיאוריות שכליות עד הפילוסופיות ולמעלה מהפילוסופיות, שזה האמת הכי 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 מוצקה שיש בבריאה. והאדם מכוח זה, מכוח הרצונות והרגשות של הלב, מכוח ואז עולים, אחד המפרשים כותב, המלבים, אומר, עולים עדים מן הלב אל המוח ויוצרים תיאוריות שזה האמת המוחלטת ואין דרך חיים אחרת, ככה צריך לחיות. ואז מה זה גורם בעצם? שאדם מקושר לגמרי עם מציאות העולם הזה. אם אנחנו נתבונן היום אנחנו מקווים שהכל זה בירור כבר לפני גאולה, אנחנו רואים איך הרצונות של ההתקשרות עם העולם הזה הולכים ומתעצמים, אם זה מצד תאווה ורצון, והיותר חריף, היותר קשה, זה שכבר אנשים כבר פיתחו תיאוריות מחשבתיות שלמות, פילוסופיות חיים שלמות, שככה צריך להיות. וכל מי שכופר בזה, כל מי שלא מקבל את זה, אין כפירה יותר גדולה מזה. היום אני חושב שמי שלוקחים את העניין של הגאים, הבעיה זה לא שאדם יש לו מסכן, שיגעון כאלה, שיגעונות כאלה, בסדר, זה צריך להתפלל, לרחם על האדם. זה לא זאת הבעיה העיקרית, זה תמיד היה. הבעיה היותר גדולה זה שכל התרבות המערבית היום הפכה את זה להיות בעצם תכלית החיים. ומי שהיום ידבר משהו נגד המושג הזה, לא יבוא אבוי, זה גמות או באבנים. זה כפירה, תשמע, זה כפירה. הוא למד את זה מהתורה. זה כתוב בתורה, מי שכופר באנוכי השם אלוקיך, אז צריך להוציא אותו להורג. הם לומדים את זה, הכל לומדים מהתורה בעצם, התורה היא השורש של הכל. אז הם מוצאים אותו להורג. סיפר לי יהודים, הוא עלה מארצות הברית, הוא אומר שיש את זה בארצות הברית, הוא אומר שזה אחד הקריינים הכי גדולים בארצות הברית, הוא אומר כבר 30-35 שנה, הוא אומר הכי חזק בארצות הברית. הוא ברוב עזות המצח שלו, איז, הוא אומר, הוא העביר איזה ביקורת, הוא אומר, הוא העביר את זה כל כך בעדינות וכל כך בהבלעה, אבל הבינו שיש לו איזה ביקורת, הוא אומר, פיתרו אותו מכל הרשתות של התקשורת, אין לו שום אפשרות לחזור לזה. זה נקרא כופר בעיקר. זה הדבר הזה נקרא כופר בעיקר. כל זה שאדם מתחבר באמונה, בהבנה, בהשקפה, ברצונות, בתאוות, בהרגשות, עם העולם הזה, ולא מתחבר עם שום נקודה שיש משהו אחר לגמרי, יש רוחניות, יש מציאות אחרת לגמרי, זה נקרא רוח המדמה, האור המדמה, באמת זה אור במרכאות, אבל מתקשרים עם זה בצורה מאוד חריפה. אומר רבנו, כותב מורן, כמה קשה לצאת מהמדמה. עכשיו נבין שיש אין ספור מדרגות
אין ספור מדרגות במדמה, לברר אותם. לדוגמה, עכשיו אמרנו קצת דבר חריף, שבן אדם שיש לו קצת אמונה, יראת שמיים, הוא יודע שזה שקר. גם אם לאדם יש את השיגעון, זה טבעי שיש לאדם כל מיני שיגעונות של העולם הזה. מה הבעיה? איפה מתחילה הבעיה? כשזה הופך להיות אמונה והשקפת חיים. ככה צריך לחיות ואין דרך אחרת. זה הבעיה הכי גדולה. זה כבר הופך להיות לאמונה, זה דת, זה דת חדשה. דת של שיגעונות, דת המדמה. אבל באמת יש מדרגות יותר ויותר דקות בדבר הזה. לדוגמה, יש מישהו שאדם מאמין, בפשטות אדם מאמין. מי מחיה אותנו? מי מקיים אותנו? מי מנשים אותנו? אין עוד מלבדו, אדם שיש לו אמונה אומר, אין עוד מלבדו. מי דואג לנו כל רגע ורגע? הקדוש ברוך הוא דואג לנו. אני אומר, אדם מאמין. עכשיו בוא נשאל את עצמנו, כל אחד יתבונן בעצמו. האם אנחנו אוחזים באמת, בבחינת הלב, בשלמות שאין עוד מלבדו ורק הוא מקיים אותנו ורק הוא מפרנס אותנו ורק הוא דואג לנו ורק הוא מחיה אותנו? אנחנו מאמינים בזה באמונה שלמה? בוא נבדוק את זה. ניקח שני מצבים תיאורטיים ובוא נתבונן אם אנחנו באמת בלב שלנו, בפנימיות שלנו, באותו הרגשה בשתי המצבים האלה. מצב אחד, אדם הולך ויש לו בכיס $10,000, גם הוא לא צריך לשלם עכשיו, אין לו שום חובות זה, אבל בגלל שבן קורא לא חסר לו כסף, יצא שהוא מחזיק בכיס $10,000, הוא הולך עם זה ברחוב. זה מצב א'. מצב ב', יש לו חוב של $10,000, ועוד שעתיים הוא חייב לשלם איזה שכר דירה, הוא גם לא רואה מאיפה הוא יביא את השכר דירה, עוד שעתיים שהוא צריך לשלם את השכר דירה, ועכשיו הוא גם הולך בדיוק באותו רחוב, באותו מקום. הם הולכים אחד ליד השני, הם לא מכירים אחד את השני, אבל הם הולכים אחד ליד השני. בוא נשאל את השאלה, האם בהרגשת הלב זו אותה הרגשה? או שנשאל את עצמנו, שאנחנו נמצאים בשני המצבים האלה. במצב א', אנחנו הולכים עם $10,000 בכיס ואין לנו שום חוב, ומצב ב', אנחנו חייבים $10,000 וצריכים עוד שעתיים לשלם שכר דירה. האם אנחנו יכולים להגיד שאנחנו מרגישים בדיוק אותו דבר? אותו שלוות נפש, אותה רגיעה נפשית, מצב א' ומצב ב'? ברור שלא. למה? מי הרגע שנולדנו עד עכשיו, מי חיה אותנו, מי דאג לנו, נתן לנו את הפרנסה? אין עוד מלבדו. אני לא מבין, למה לא? אתה מבין, למה שלא נרגיש אותו דבר? לא, כן. אתה לא צריך לעלות. אתה לא צריך לעלות. זה שאלה רטורית. זה לא שאלה, זה שאלה רטורית. אתה לא צריך לענות. זה ברור שאף אחד מאיתנו לא ירגיש את אותו דבר. כולנו מבינים את זה שלא נרגיש. זה ברור שאנחנו לא נרגיש את אותו דבר. מה השורש? מה השורש? אמרת שאנחנו מרגישים שהקדוש זה הקדוש ברוך הוא. זה המדמה. אנחנו רואים איך, דוגמה, איך הממון נותן לנו ביטחון. לא הקדוש ברוך הוא נותן לנו ביטחון, הממון, בנושא הכלכלי, הממון נותן לנו את הביטחון. זאת אומרת, זה באמת, זה כבר יותר בדקות. אז זה גם בירור המדמה. היו צדיקים וראו, ויש הרבה סיפורים מעם ישראל, שבאמת היו במדרגה שאין להם הבדל בין אם יש להם או בין אם אין להם, לא היה להם שום הבדל בדבר הזה. הם ידעו, אם אני צריך לקבל, ואם אני לא צריך לקבל, אז יש לי תיקון, אז ככה שם רוצה, וכל מה ששם עושה ורוצה הכל לטובה, והיו מקבלים את זה ועוברים את הבחינה הזאת. זה נתנו דוגמה איך בדקות, יש גם על האדם המאמין עדיין סולם לטפס בבירור המדמה. כמו שפעם סיפרנו, הגמרא מספרת על אחד התנאים, רבי שמעון בן חלפתא, בגמרא בסנהדרין, בסנהדרין במועד קטן, לא זוכר, שם הגמרא מספרת שיום אחד הוא למד קצת על גדות הירדן, ובאו שתי אריות רעבים, והגמרא אומרת שכמה ימים הם לא אכלו. כשרבי שמעון בן חלפתא ראה אותם, אז הוא שאל, הוא התפלא, הוא הרים את העיניים למעלה, הוא אומר, כתוב, הכפירים שואגים לטרף ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, איפה הרחמנות שלך? אז בן אדם רואה שתי אריות רעבים באים אליו, על מי יש לו קושיה? איך אתה לא דואג להם? אנחנו, מן הסתם, במצב כזה, כנראה שלא היינו יכולים להגיד שמע ישראל ברוב השיתוק של הפחד. רבי שמעון בן חלפתא, מה זה מדרגה? קודם כל אתה רואה שהוא רגוע לגמרי, הוא בכלל לא מפחד מהם, מהאריות.
מה, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לעשות לי משהו, אז צריך דווקא את הערבות, הרבה דרכים למקום, אז הוא לא דואג מזה. לא, מקסימום, אני במקום סכנה, אחר כך שאני אצא, אני אחשוב על תשובה, למה הגעתי לזה, מה קרה לי בזה. אבל בגלל שהוא כל כך שלב, שהוא רואה אותם, אז הוא אומר, אבל רחמנות, מה, רחמת על כל מעשיו, איפה הרחמנות על ההריות האלה? מסכנים, כבר 3-4 ימים, מסתובבים בלי לאכול, איך לא דואגים להם? אז הוא אומר, אז הגמרא מספרת, זה אמר, הכתובים שואגים לטרף, אתה לא נותן להם תוכלם ביתו? כתוב שאתה נותן להם תוכלם ביתו. הוא אומר, מכוח התפילה שהוא התפלל, ירדו שתי חתיכות בשר, משמיים וזה. והחתיכות בשר היו כל כך טובות ומזינות, הגמרא אומרת שהם אכלו חתיכה אחת והלכו. זה לא, זה. לא, היה מספיק להם. אז לא רק זה שהוא יחיל את ההריות, גם נשאר לא חתיכת בשר. רק עכשיו לרבי שמעון בן חלפתא, הגמרא אומרת, עכשיו הייתה לו שאלה, בעיה. זה כשר או לא? כשר? מה זה כשר הדבר הזה? זה משמיים הכל כשמיים. אז שם זה המקום. שהגמרא אומרת שהוא הלך לשאול את חכמי הישיבה ואמרו לו, לא יורד דבר טרף מהשמיים. אז שם זה באמת המקום לזה. אבל כמו שאנחנו מכירים את עצמנו, אם היינו עומדים במצב כזה, היינו יכולים לשאול את הקדוש ברוך הוא שאלות חושיות. אנחנו יכולים לשאוף להגיע לשם. לא, כן, מלמדים אותנו כדי שנדע, אבל בפשטות המצב שלנו עכשיו, אני מעריך, אני גם לא רוצה שהקדוש ברוך הוא ינסה אותי בזה, אני מעריך שלא הייתי יכול להגיד וידוי בשמע ישראל, אני מעריך את זה, שמרוב פחד לא הייתי יכול להגיד וידוי בשמע ישראל. מה הבחינה הזאת? זה היה הבחינה של בירור המדמה. בירור המדמה זה בעצם שיש שתי הנהגות שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, הנהגת הטבע, ואז אנחנו רואים שלכאורה, מצד הנהגת הטבע, לכאורה לטבע יש כוח. הנה, אתה רואה, השמש כל יום זורחת, וכמה ידיעות מדעיות יש לנו על זריחת השמש, כבר הרבה, היא זורחת והיא תזרח. היא זורחת, למה? יש מציאות אמיתית, זה נקרא זריחת השמש. אבל מצד, וזה המדמה. השכל, בירור השכל שבן אומר, שזה בירור האמונה, זה לדעת, השמש זורחת, כי הקדוש ברוך הוא אומר, הכל יום תזרחי. אבל באמת אין מציאות שהשמש, יש לה איזו מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא. כי אין שום דבר שנפרד ממאמרו של הקדוש ברוך הוא, מהציווי של הקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה שהשמש תעמוד, אז השמש תעמוד, כי היא לא מציאות בפני עצמה. וזה בירור האמונה והשכל האמיתי, שאין עוד מלבדו. אז באמת כל ימי חיינו, אנחנו בעצם מבררים את השכל ואת המדמה. כל מה שקורה לנו בחיים, כל המעברים שקורים לנו בחיים, זה הכל בירור של השכל והמדמה. אז אומר פה רבנו מרמז פה על שתי בחינות כלליות מאוד בבירור המדמה. אחד זה הנחשים והקרבים בדרך אל הבית, והדבר השני זה עצם הבית, להיות בבית. נתחיל מהנקודה השנייה, הבית. מה זה הבית שעומד בין שמיים וארץ? פה רבנו מרמז, שמיים זה האמונה האמיתית, וזו ההשגה והדעת שצדיקים מאוד גדולים השיגו אותה, שבאמת אין שום מציאות חוץ מהקדוש ברוך הוא. הארץ זה מציאות הטבע, זה מציאות, המציאות שלנו בעולם הזה. מה כל העבודה של האדם היהודי בעולם? לחיבור בין שמיים וארץ, בדיוק. כל העבודה שלנו זה חיבור בין שמיים וארץ. אנחנו כן חיים בעולם הזה, אנחנו חייבים, אנחנו כפופים לחוקי מציאות העולם הזה. אדם לא יכול להגיד אני לא יוכל, כי אין עוד מלבדו. אדם יגיד את זה, אחרי 10 ימים, ייתנו לו אוכל דרך אינפוזיה בבית חולים. אם האדם יהיה עקשן בנקודה הזאת, למה? כי אנחנו כפופים לחוקי הארץ, אנחנו כפופים לחוקי העולם הזה, אבל בד בבד אנחנו צריכים לחבר את הארץ עם השמיים. ובאמת, אין דבר יותר קשה מזה. כי מי שבשמיים זה המלאכים, אז אין להם את הבעיות של הארץ. הם לא צריכים להתמודד עם פחדים של העולם הזה, הם לא צריכים להתמודד עם תאוות של העולם הזה, הם בשמיים, הם רואים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, עין בעין גלויה. גם למלאכים יש בחינה של הסתרה, אבל זה משהו אחר לגמרי מבני אדם, זה הסתרה אחרת לגמרי מהסתרת בני אדם. אז הם נקראים יושבי שמיים. מישהו נמצא לגמרי בארץ, החיות, הבהמות שאין בהם דעת, הם לגמרי בארץ. מה העבודה הכי קשה? העבודה הכי קשה זה של האדם היהודי, שהוא בארץ, והוא צריך לעלות את הארץ לשמיים. לחבר בין שמיים וארץ זה הדבר הכי קשה. זאת אומרת, כן לחיות את המציאות העולם הזה, כן לחיות את רצונות העולם הזה, ולחיות את הרגשות של העולם הזה, ולראות את הקדוש ברוך הוא בכל
בכל המציאות זה לראות את הקדוש ברוך הוא. זה באמת הדבר הכי קשה בבריאה. הדבר הכי קשה בבריאה זה לחבר את השמיים וארץ. וזה פירוש הדבר שהנשמה שיש לנו, שאנחנו אומרים בבוקר תודה, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, זה נשמה אלוקית, זה חלק אלוק ממעל, אבל בשעת הלידה, בשעה שהנשמה מגיעה לעולם, אומר רבנו אריה הקדוש, היא מתלבשת בלבוש, זה נקרא צלם, זה לא הגוף, הצלם זה לא הגוף, הצלם זה ממוצע בין הנשמה האלוקית לנפש הבהמית, בצלם עצמו יש טוב ורע, כל המלחמה שלנו זה במציאות הצלם, על הצלם מתלבשת נפש בהמית, וכל זה מתלבש בתוך גוף, ועכשיו לך תסתדר עם זה פה 120 שנה. זה הכי קשה זה להסתדר עם כזה דבר. הנשמה האלוקית רק רוצה את האמת, את הקדוש ברוך הוא, את הטוב. הנפש הבהמית רק רוצה את העולם הזה ואת התאוות של העולם הזה. הצלם שנמצא ביניהם, שם זה נקרא חלוקא דרבנן. כל העבודה שלנו זה על נקודת הצלם. הצלם, אם אנחנו נמשכים אחרי הטוב, הצלם מזדכך. הוא נהיה בגד לבן, זה נקרא בגדים לבנים. זה משל כמובן, אבל הוא מזדכך. אם האדם הולך אחרי הנפש הבהמית, אז הוא מקלקל את הצלם, הוא מלכלך אותו בכל מיני כתמים. וזה, אנחנו עם כל המערכת הזאת, אומר רבנו אריה הקדוש, עם כל המערכת הזאת ירדנו לעולם הזה, ומה הקדוש ברוך הוא אומר לנו? תזכחו את הצלם. זאת אומרת, תתחברו עם הרוחניות, ואל תתנתקו מהגשמיות. לכן, אין לנו ציווי, גם היהדות זה לא ככה, היהדות לא אומרת פרישות. היהדות לא אומרת לנו, תאכל עשבים, בוא נמצא לך איזה ויטמין, שאתה יכול לקיים את הגוף, וזה רק מה שתאכל. לא, תאכל. תאכל לחם ותאכל גבינה, והגיע הזמן לאכול בשר, תאכל בשר, אבל כל זה בבחינת שמיים. איך אתה רוצה שאני אוכל בשר, שזה יהיה בבחינת שמיים? זה כל האכילה יש בתוך איזה סטייק טוב. אז איך אני יכול להעלות סטייק לשמיים? איך מעלים סטייק לשמיים? מברכים עליו. מה? מברכים עליו. זה נכון, אבל זה לא מתחיל מברכה. שימו לב, אתם יודעים, יש לנו ארבעה חלקים של ההלכות. ארבעה חלקי שולחן ערוך. אור החיים, יובל דעה, אבן העזר, חושן משפט. אתם יודעים איזה הלכות, איזה תחום בחיים שלנו יש בו הכי הרבה הלכות? מה? אכילה. אכילה, הכי הרבה הלכות יש בתחום ההליכה. בכל ארבעה חלקי שולחן ערוך יש בהליכה, באכילה. ה-130, 140 סעיפים ראשונים ביורה דעה זה רק עוסק בעניין של אכילה. אמרת צריך לברך על הבשר, אתה צודק. אבל עד שהבשר הזה מגיע לצלחת, אתה יודע מה עובר הבשר הזה? כמה תיקונים הוא עובר? אם זה עם הבהמה הכשרה. ואחר כך כל ההלכות של שחיטה ושל אדם ושל ההכנה שלו. ואחר כך אל תחבר אותו לא עם דגים מצד סכנה, לא עם חלב מצד הלכה. יש 110, 120 סימנים רק שמדברים על הבשר הזה. זה כמה זיכוך הוא צריך רק עד שהוא מגיע לשולחן. אשר למהדרין, השוחטים, הבדצים, הכי כשרים פעלו פה בלהביא אותו. אפשר לאכול אותו? לא, רגע, חכה. תשב לזה. לפני האכילה, נכון שהלכתית עכשיו זה אכילה, מה? ההכנה הנפשית, לאכול אותו במתינות, לאכול אותו בכוונה, לשם שמיים, לברך, להגיד דברי תורה תוך כדי האכילה. אז אנחנו רואים פה בעצם מציאות שלמה שהתורה מגלה לנו שכל תכליתה, אם נתבונן בכל עולם ההלכה והמצווה, שזה הכל התגלה לנו בהר סיני, במתן תורה, מה זה? מה בעצם? לקדש את העולם הזה, לקדש את החומר. זה נקרא לחבר בין שמיים לארץ. לכן האדם היהודי זה הדבר הכי הופכי למושג הבהמה. המושג בהמה זה שהיא מתקשרת, מתעסקת עם העולם הזה בלי מחשבה. רוצה לאכול, פרה, אין לנו טענות, אנחנו לא אומרים עכשיו לשון הרע על הבהמה. זה המציאות שלה. בהמה רוצה לאכול, מה התחפש? אוכל. אוכל בתוכם, זהו. זה המציאות שלה. האדם היהודי עד שהוא אוכל כמה הלכות, כמה הכנות, כמה כשרויות הוא צריך לעשות עד שהוא יכול לשבת ולאכול, ושיושב ולאכול עכשיו תברך, ואחרי שברכת והתחלת לאכול תקדש את האכילה במחשבות טובות, באיזה דבר תורה על השולחן, אחר כך ברכה האחרונה וכן הלאה. וגם שבאים להוציא את זה צריך לברך, גם שבאים להוציא את האוכל גם צריך לברך. מה הכוונה? שהאוכל מתנקה מהגוף גם צריך לעשות כן, בשביל יצא. נכון, צודק. זאת אומרת יש פה
אנחנו רואים פה עולם, עולם שלם, עולם מחשבה שלם. כאשר כל היסוד, השורש שלו, זה כמובן, זה לא רק ב... זה, אנחנו רואים, זה בכל תחום של החיים שלנו. אדם הולך לעשות מסע ומתן, להיות איש עסקים, לפתוח חנות, לא משנה. הוא צריך לדעת איך עושים את זה. אנחנו, יש לנו מערכת שלמה של הלכות שמורה לנו איך, איך להתנהג לגבי הזה. מה זה? זה נקרא לחבר שמיים בארץ. זאת אומרת שהתורה והצדיקים האמיתיים מלמדים אותנו איך, איך למעשה להעלות את מציאות הארץ, מציאות הארציות, להעלות את זה לשמיים, וזה החיבור בין שמיים וארץ, ואין מעלה ואין עבודה יותר גדולה בכל הבריאה כולה מאשר הדבר הזה. פה אני רוצה קצת להגיד עוד איזו הרחבה של הנושא הזה. מכיוון מסוים יצא לי, הייתי צריך לעסוק קצת לשבועות האחרונים בגלל סיבות מסוימות בלימוד ההיסטוריה. מישהו ביקש ממני איזשהו עניין מסוים, ונכנסתי יחד איתו קצת ללימוד היסטוריה, של ההיסטוריה האנושית בכלל. קראנו וראינו ספרים, בעיקר כמובן ספרים שלנו, אבל היו צריכים גם קצת לעסוק בספרים מחקריים, אוניברסיטאיים, בנושא הזה. ודיברתי איתו עם אותו יהודי, אמרתי לו שמאוד מעניין לראות, אתה רואה שבעצם כל האנושות מתחילת היווצרותה, וזה כתוב בכל הספרים, זה לא דווקא מזה, אתה רואה שבעצם המבנה של החברה האנושית הייתה בעצם חיות טרף עם שכל. הם לא יכלו, הם לא ידעו בכלל איך לצאת מגדר החיה. זאת אומרת, הכעס והרציחה והמחלוקות והמלחמות, ומצד שני, התאוות הכי גסות שבעולם, זה מלווה את התרבות האנושית בצורה מוחלטת. אין להם בכלל, אין להם בכלל שום ידיעה או מחשבה שזה לא דרך החיים הנכונה. זאת אומרת, הדבר התרבותי ביותר שהם יכלו לעשות זה, זה לחשוב איך אנחנו בונים חברה מסודרת ומתוקנת שבה נוכל להכיל בתוכה בצורה יותר משוכללת את כל התאוות ואת כל התאוות, את כל הרציחות שלנו. אין שום דבר, אתה לא, אתה רואה את זה. שום חברה אנושית, שום התפתחות, שום מדינה לא חשבה בכלל שיש מציאות אחרת מעבר לזה. זה, וכל המושג הזה שהיה עבודת האלילים, עבודת האלילים הקדמונית, זה פשוט היה רק להכניס את הרציחה, את התאווה, את הכעס, את הגאווה, רק להגן את זה באיזושהי שיטה ודרך. אין שום דבר ש... אתה לא מוצא שום דפוס מחשבתי חורג מהדבר הזה. כל המדינות, כל התרבויות קמו על היסוד הזה. איפה נכנס בתוך העמים, בתוך הגויים, איפה נכנס איזושהי מחשבה אחרת? אותם עמים שהיה להם איזושהי התחברות עם עם ישראל. אתה רואה שכל המדינות הקדמוניות... אמונה באל אחד, אתה מתכוון. זה קשור לאמונה באל אחד. עשרת הדיברות. מה? כן, אני אומר, אבל... רגע, אני אסביר. זה עד שהעמים לא היה להם איזושהי נקודת התחברות עם עם ישראל, לא היה להם שום מושג, זה לא עלה במחשבתם בכלל שבכלל צריך להילחם עם המידות שלנו. שזה, זאת, אני, מקסימום, אתה יודע למה אני להרוג אותך עכשיו? אני מבין שזה לא משתלם לי כרגע להרוג אותך, אבל ברגע שישתלם להרוג אותך, אין לי שום בעיה להרוג אותך. ואם יש איזו תאווה, אז רק אם זה, אני יכול להיפגע מזה שאני אוציא את כל היצרים שלי כרגע, אז אני לא אעשה את זה כרגע. אז אבל אני אחכה להזדמנות שזה יהיה. אין מחשבה אחרת. אין שום דפוס מחשבה אחרת. כשהעמים, הגויים, התחילו לבוא במגע, התחילו להיפגש עם עם ישראל, רק שם הם התחילו לקבל מושגים אחרים. זה היה המקום היחידי שהתחילה להשתנות המחשבה האנושית. בעצם אמור לכל הגויים. פה באמת ראינו את זה, וזה, פה רואים גם את הנס והפלא של עם ישראל. כי בתקופה שעם ישראל קיבל את התורה, שלטה בעולם בצורה מאוד מאוד חריפה כל עבודת האלילות, התרבות של היצרים ושל הגאווה והמידות, שלטה בצורה מאוד עוצמתית בעולם. בעולם הזה, שזה שולט במוחלטות, הדבר הזה, פה פתאום רואים את אור התורה הולך ומתגלה, הלך והתגלה לעם ישראל בתורה. זה מאוד חריף, איך ש... אין שום מקום, שום דפוס מחשבה שחושב אחרת. זאת אומרת, להשיג את תאוות העולם הזה, עם הגאווה, עם הכעס, עם המידות, זה בעצם מנהיג את כל העולם. זה מוביל את כל העולם, מניע את כל העולם, זה המנוע של כל העולם. במציאות הזאת,
במציאות הזאת, במקום שהוא בעצם היה אחד המרכזים הכי חריפים של גילוי הטומאה והקליפה והמידות והתאוות, שזה מצרים, שם הקדוש ברוך הוא מתגלה. בתוך מצרים פתאום הוא מתגלה, אומר שלח את עמי. שפרעה אומר, מי השם אשר ישמע בקולו, זה לא היה ויכוח אם יש את הקדוש ברוך הוא לא. זה היה ויכוח הרבה יותר עמוק. פרעה טוען לפני משה רבנו, אתה מדבר על מציאות הזויה, מי שמע בכלל? אתה אומר, אתה בעצם מחשף יותר, אולי אתה יודע כמה כישופים שאנחנו עוד לא מכירים. לכל היותר, זה מה שאני יכול ללמד עליך זכות, פרעה אומר על זה. אולי אני יכול להעריך אותך במחשף קצת יותר גדול מאיתנו. גם זה לא בטוח, אבל זה. אולי אתה מכיר איזה 2-3 כישופים שאנחנו עוד לא מכירים. אתה לא יותר מזה. מה פרעה בעצם אומר למשה רבנו? פרעה אומר למשה רבנו, אין מציאות אחרת, אין כזה מציאות של מידות טובות, של לצאת מתאוות העולם הזה, רוחניות, אלוקות, אין כזה דבר. פרעה, כל הוויכוח של פרעה עם משה, זה היה בפנימיות, זה על הנקודה הזאת, אין כזה דבר. הסתכלנו גם במדרשי חז"ל וגם בספרים היסטוריים, צריך להבין, פרעה מאיפה הוא מדבר? הוא מדבר מדורות על גבי דורות, שיש שליטה מוחלטת של התאוות, של הרציחה, של הגאווה, של הכעס, שהעולם, הם לא מכירים בכלל דבר אחר. הם לא חושבים לך שיש איזה אהבה אמינה שלך, יש מציאות אחרת. מהמקום הזה פרעה דיבר. לכן, העם ישראל, ברגע שאנחנו קיבלנו את התורה, זה משם ואילך רק מתחיל להיות מושג כזה בעולם של גילוי, של אמונה באל אחד. והאמונה באל אחד זה לא רק האמונה באל אחד, האמונה באל אחד היא בעצם תפיסת עולם שלמה של מה? של מוסריות. שהאדם צריך לעבוד ולתקן את מידותיו. האדם יכול להתגבר על, על התאוות שלו. זאת אומרת, התורה והאמונה בקדוש ברוך הוא כאל אחד, זה מגלה עולם מחשבתי שלם. אף אחד בעולם, אף אחד בעולם לא ידע מזה ולא חשב את זה ולא האמין בזה. זה היה בבחינת מקיפים של רשע דלא התיידע. זה לא עד אברהם אבינו? חכה, שנייה. למעשה עם ישראל, התפקיד של עם ישראל זה לגלות את כל המציאות הזאת, וזה חיבור בין שמיים וארץ. ועל זה נאמר, כי מציון תצא תורה הוא דבר השם ירושלים. אחרי שבועיים שעברתי קצת על ספרי היסטוריה, היינו צריכים לעבור על הרבה חומר, הוא היה צריך לכן איזו עבודה חשובה, אותו יהודי. אז אמרתי לו, ישב כוח על השבועיים האלה, אמרתי לו, ואתה יודע, פעם ראשונה שאני מבין מה זה כי מציון תצא תורה הוא דבר השם ירושלים, ומה התפקיד שלנו בעולם. הגויים לא מסוגלים, אין להם שום אפשרות לגלות את זה. ואפשר לראות בהיסטוריה של העמים ושל התרבויות איך הראשונים שהתחילו לדבר בגוון אחר, לא הגיעו לזה, רחוקים מזה, אבל התחילו לדבר בגוון אחר, אתם יודעים מי זה היה? היוונים, היוונים הראשונים, הפילוסופים היוונים, שם אתה רואה. מאיפה הם יודעים את זה? כי יוון הייתה מדינה ששוכנת לחוף ימים, היה להם, הם היו מאוד התבססו בכלכלה שלהם, על העניין של הסחר הימי, ולכן הם הפליגו הרבה מאוד באוניות, והם היו הראשונים שהגיעו לארץ ישראל, והתחילו להכיר פה את החכמי התורה. משם בעצם כל הפילוסופיה, בעצם מקורה זה בסחר הימי שהם הגיעו לארץ. שוב, ברגע שהגויים, יש להם מגע עם ארץ ישראל, הם יכולים להתחיל להשתנות. בלי מגע עם ארץ ישראל אין מציאות. הם הכי פרימיטיביים שבעולם, הגויים. עכשיו, לכל אורך הדורות ממש רואים את המהלך הזה. מעולם זה לא השתנה הדבר הזה. מאוד מעניין שיש פירוש של הרמב"ן, לא הרמב"ם, אלא הרמב"ן, רבי משה בן נחמן. הוא היה אחד מגדולי גדולי הראשונים, הרמב"ן. והוא כותב, אומר, שמה שנוצר בעולם, הנצרות והאסלאם, זה אומר, זה ההתנתקות מהברבריות והפרימיטיביות של עמי האלילים. אז זה אומר שם דבר מאוד מעניין, הוא אומר. הוא אומר, זה משמיים נתנו להם איזה ניצוץ של תורה ושל אמונה, כי הקדוש ברוך הוא חפץ להכין אותם לביאת משיח צדקנו, והמשיח יוכל להביא אותם לאמונה האמיתית בזכות ההתקרבות שלהם דרך הנצרות והאסלאם. זה בכללות, זה מה שאמרנו, זה בכללות. יותר בפרטות, שזה בעיקר העבודה שלנו, של כל אחד מאיתנו זה, בעצם זה לחבר את האמונה ולהאיר את האמונה בקדוש ברוך הוא בתוך המציאות החיים הפרטיים שלנו, ביום יום.
בתוך החיים היומיומיים שלנו. איך אנחנו עושים את זה? דבר ראשון, צריך לדעת, כל המצוות, כל ההלכות, כל התורה זה חיבור שמיים בארץ, בכללות. עצם עובדה, יהודי שומר שבת. כל הלכה שאנחנו מקיימים, אנחנו בעצם מחברים שמיים בארץ. עצם העובדה שיהודי שומר שבת, בעצם השמירה של השבת הוא מחבר שמיים בארץ. יש חיבור של שמיים בארץ, בעצם עובדה. למה? כי מה אנחנו עושים בעצם? אני כמובן סיפרנו את זה פה, היה לי איזה דבר מאוד מעניין בנקודה הזאת. אבל בשמירת שבת, מה אנחנו עושים בשמירת שבת בעצם? שופטים מהכל. אנחנו סוגרים את הארץ. בדי, הארץ נכנסת לתוך השבת, אנחנו אוכלים בשבת, אנחנו משתמשים בדברים שמותר בשבת, זה מבחינת הארץ. אבל הכל, על פי ההלכה, אנחנו מקדשים בעצם את כל החומר. אני יודעים, לפני כמה סיפר, אני חושב שסיפרתי את זה פה, אבל היה לי זה דבר מאוד מעניין. לפני חמש, שש שנים, הייתי בניו יורק, הייתי ידיד שלי שם, ואז הוא סיפר בעקבות איזה מאורעות שהיה לו איזה סיפור שהיה לו שלם, הוא היה צריך להתחבר שנתיים לפני שהייתי עם איזה אודי אחד, גוי אודי, שהוא היה עובד עבודה זרה, אבל מהגדולים שם. כן, פעם סיפרנו את זה. מהגדולים בזה. משהו מאוד לא פשוט. ואותו אודי עשה לו טובה, לידיד שלו, מה זה עשה לו טובה? הוא הציל אותו. הציל את חייו באיזשהו עניין מסוים. יום אחד, שהייתי אצל הידיד שלי, הוא אמר לי, תראה, אני צריך לנסוע לאודי הזה, אתה רוצה לבוא אליי? באמת, הוא אמר לי, הייתי ברכב, ישנו ליד הבית של האודי, לפני זה הוא לא אמר לי שהוא הולך לעבוד על פה. מאוד מאוד התלבטתי, כי בכל אופן זה להיכנס לבן אדם שהוא עובד עבודה זרה. אבל בסוף, אני לא יודע אם צדקתי או לא, אבל החלטתי שאני אלך. אמרתי, נכנסתי. היה שיחה מאוד מאוד מעניינת איתו, בן אדם מאוד לא טיפש, האודי הזה. דבר ראשון, הוא אמר לנו, תראו, אני רוצה להגיד לכם, יש לו כל מיני ציורים של העבודה הזרה שלו. הוא אומר, אל תחשבו לרגע שאנחנו מאמינים בזה. אני יודע שזה הכל שטויות. הוא אומר, למה אנחנו בכלל מתעסקים עם זה? כי האנשים הפשוטים בהודו, הם חייבים את זה. הם, בלי זה אין להם קיום, אז אנחנו בשבילהם עוסקים. אנחנו יודעים שיש בכלל זה עניין אחר לגמרי. כך אמר לנו. וזה. אחר כך, הידיד שלי הוא מאוד, מאוד קשור עם הרב, עם הרב ברנד שליטה. אז הידיד שלי הראה להודי הזה את תמונה של הרב. אז אתה יודע מה אומר לו? אומר, ככה אמר לו, אל תעזוב כל החיים שלך את הצדיק הזה. ככה אמר לו, אל תעזוב, הוא אמר, צדיק, הוא השתמש במילה צדיק. הוא אמר, אל תעזוב כל החיים שלך את הצדיק הזה. לאחר מכן, יש שם דבר מעניין. זה היה לפני שאני הייתי שם, הוא אמר לידיד שלי, עוד ארבעה ימים תבוא אליי. עוד ארבעה ימים זה היה שבת. אז הוא אמר, אז הוא אמר, תבוא אליי בשבת. אז הידיד שלי אמר לו, אני לא יכול לבוא. הוא אמר לו, למה לא? הוא אמר, אני לא נוסע בשבת. הוא אומר, מה זאת אומרת אתה זה? מה זאת אומרת אתה לא נוסע בשבת? הוא אומר, תראה, אני שומר שבת, זה. אז אנחנו לא מדליקים אור, אני לא נוסע שבת. הוא אמר לו, מה זאת אומרת? כל השבת אתה לא מדליק אור, כל השבת אתה לא נוסע? אז הוא אמר לו, כן. אז הוא אמר לו, למה? הוא אומר, אנחנו מצווים שיש, אסור לנו לעסוק בשום דבר שקשור לעולם העשייה. בוא למטה פה, אז הוא אומר לו, מה אתה רוצה להגיד לי שיש לך יום בחיים שאתה לא עוסק בשום דבר? אמר לו, לא יום בחיים, כל שבעה ימים. אומר, שישה ימים אני יכול לעשות הכל, כל... הוא הסתכל עליו בתדהמה, אמר לו, אתה רוצה להגיד לי שאתה יש לך פעם בשבוע שאתה מתנתק מכל מציאות העולם הזה? אמר לו, כן. אז הוא אמר לו, תגיד, כמה בעם ישראל עושים את זה? 10, 20, כמה אתם עושים את זה? עכשיו הוא חשב שזה יש רק איזה כהנים מיוחדים, איזה צדיקים מיוחדים שעושים את זה. הוא אמר לו, כל עם ישראל צריך לעשות את זה. אמר לי, אתה רוצה להגיד לי, האודי הזה אמר לו, אתה רוצה להגיד לי, שעם ישראל, כל עם ישראל, יש לו ציווי, מצווה, פעם בשבוע, לבטל את כל מציאות העולם הזה? אמר לו, כן. הוא אמר שהאודי הזה קיבל כזה ריבוי אור, שהיה צריך לבטל אותו. הנושא הזה עלה כשהייתי שם, והוא דיבר על זה בכזה התפעלות. הוא אמר, אתם כל כך עם מיוחד, איך אתם, עם שלם, מתנתק פעם בשבוע מכל מציאות העולם הזה? הוא אמר, אתם יודעים איזה דרגה רוחנית אתם נמצאים? באמת גם דבר לא הגיוני שעם עושה את הדבר הזה. נכון, אז אני אגיד משהו, אני פעם ראשונה שהרגשתי התפעלות, מה זה המתנה טובה יש לי בבית בנזי, פעם ראשונה שהרגשתי בעצם, מרוב ההרגל והטבעיות, לא הרגשתי אף פעם בעצם מה אנחנו עושים. באמת, קצר,
למעשה, עם ישראל מתנתק מכל המציאות. גוי לא יכול להבין איך עם שלם יכול לעשות כזה דבר. ומה זה, רגע, מה עם העבודה? מה עם הפרנסה? מה עם כל העיסוקים, ההרגלים, התחביבים שלך? איך אתה מתנתק מהכל? הגוי הזה, יאמר לזכותו, העיר לי בעצם מה זה השבת. כמה זה לא טבעי כל המציאות הזאת. ואנחנו יודעים, ברוך השם, כי היא מקור הברכה. משם זה כל הברכה שלנו, זה דווקא מהמציאות הזאת. זה דוגמה איך התורה בעצם, בצד אחד התורה אומרת לנו, כן, ביום שישי תכין את השבת, תבשל, תקנה את הסקניות לשבת, יש לנו הלכות, איך להתכונן, עכשיו התורה גם אומרת לנו איך לאכול בשבת, המאכלים הכי טובים בעולם, ובד בבד, שזה ארץ, זה הכל ארציות, בד בבד היא מעלה אותנו למקום שבעצם בין שמיים וארץ, הבחינה הזאת. זה דוגמה מתוך מצוות התורה, איך אנחנו מתחברים בעצם עם הרוחניות, שכל מצוות התורה זה בעצם חיבור בין שמיים וארץ. אבל הצדיקים, הם מלמדים אותנו איך בתוך החיים היומיומיים, במקום שאין מצווה. עכשיו אדם בא צריך להיפגש עם מישהו בענייני עסקים. לא מדברים על ההלכות של העסקים. איך להתייחס לזה, איך לקבל את זה מבחינת ההנהגה. יש לך עכשיו ניסיון בממון, יש לך ניסיון בבית, יש לך ניסיון עם חברים, בכל מיני מצבים שהם לאו דווקא יש עליהם כרגע הלכה מפורשת איך להתנהג. הצדיק מאיר בנו את הבחינה בין שמיים וארץ. הרבה הוא קורא לזה החלק החמישי של השולחן ערוך, שזה לא כתוב מפורש בהלכה, אבל אם אתה בקושי מסוים, איך לחבר את המציאות שבה אני נמצא עם האמונה בקדוש ברוך הוא. עכשיו מישהו בא ופגע בי, דיבר אליי לא יפה, ביזה אותי. אין לי הלכה מפורשת בשולחן ערוך, לחוס עליו, לא לחוס עליו, להרביץ לו, לא להרביץ לו. אולי לא תרים, לא תקה את רעך, אולי כן. זה אולי כן, אבל חוץ מהמכה, אין לי הלכה בשולחן ערוך. הצדיק ילמד אותנו, גם במקום שלא כתוב מפורש, איך לחבר את המציאות שלנו עם האמונה בקדוש ברוך הוא, במקום שזה לא כתוב במפורש. ואז בעצם אנחנו לומדים יותר ויותר, יותר ויותר, לחבר שמיים וארץ, עד אחד זה מגיע. אמרתי שאחד הדברים, אחד ההלכות, שזה באמת פלי, הפליאה, גוי לא יוכל, איזה הלכה שגוי בו, גם האודי הזה, לא יוכל להבין את זה לעולם. כשאנחנו נועלים את הנעליים בבוקר, כתוב, קודם כל תנעל ימין. לאחר מכן שמאל. אחר כך תקשור את השמאל, אחר כך תקשור את הימין. למה? הלכה זה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה עלינו. מישהו יכול להבין למה לעשות את זה ככה? לפני כמה שנים למדנו בכולל ללכות בשר וחלב. אז יש שם סוגיה, סיר בשרי, שטיפת חלב מבחוץ, מחוץ לסיר, נבלעה בדופן של הזה. יש שם השח והטז והאחרונים, מתפלפלים שם. יש שם איזה חשבונות כל כך מסובכים מתמטית, איך לעשות חשבון, אם יש פה 60 או אין פה 60. ברגע אחד, באיזשהו שם של הלימוד, שלא היה שם איזה ויכוח סוער, אמרתי לה, רגע, חכו. בוא נרגע לחשוב רגע שאיזה גוי נכנס, והוא מבין מה שאנחנו מדברים, הוא מבין עברית, והוא שמע שאנחנו עכשיו דנים בחשבונות מתמטיים הלכתיים מאוד מורכבים, האם הטיפת חלב אסרה את הסיר הזה או לא אסרה את הסיר הזה, והיא בכלל לא נגעה בבשר, היא בכלל באה לדופן של הסיר מבחוץ. מה הוא יגיד על כזה דבר? מה, זה חבר'ה שהם משוגעים. על מה הם מדברים בכלל? ההלכה שלנו יורדת, שצריך לדעת, זה העומק שהיסוד של הדבר, כל ההלכות זה בעצם ציווי אלוקי, זה אור אלוקי, איך אנחנו מחברים את השמיים עם הארץ, את הארץ עם השמיים, איך אנחנו מעלים את כל הארציות לשמיים, וזה מוריד את האור האלוקי, את כל השפע האלוקי זה מוריד לארץ. זה אנחנו מחברים, ואין עבודה יותר קשה מזה, אבל כשזה נוגע, חיבור שמיים, עבודת חיבור שמיים וארץ, כשזה נוגע לעבודת המידות, זה כבר הרבה יותר קשה. ולדוגמה, אני מניח שפה לא הרבה נתקלים בזה, אבל אחד לכמה חודשים אולי אפשר להתקל בזה, באיזה ניסיון שנקרא ישמע בזיינו אדום ואשתו. אני חושב שבאזור הזה כמעט זה לא מצוי. זה נכון, כי לא מרגיזים אחד את השני, ויש דרך ארץ. לא בחולון, לא בחולון.
בחולון לא עושים את זה. לא עושים את זה, אני יודע, לא. גם עכשיו זה כבר בבת ים, וכל אזור, באזור המרכז אין כזה דבר בכלל ביזיונות, אבל... לא, באמת הפסיקו לבזות קצת בזמן האחרון. אנשים פחות נבזים. כבר כולם שמורים אותם. בגלל המחסומים בבית. אולי זה אחד ה... אולי זה אחד הנקודות של המסכות, לדבר קצת יותר בעדינות אחד עם השני. ההלכה זה צעדים ביקום, כל דבר יש לו קשר כזה. כל הלכה. זה, מיד תזכיר את זה, אני תכף מדבר על זה. אז רואים במידות, בהתגברות על הכעס, על שאדם נפגע, על העצמות, זה שמה, זה נקרא הפנימיות של לחבר שמה. התחלת לדבר על שמע בזיונו את דום ושתום ורצית להגיד משהו בקשר לזה. אני אומר שכשאדם בא מבזה אותנו, כולנו יודעים איך כל הדמים שלנו מתעוררים, ובגלל שחזרנו בתשובה אנחנו לא יורים בו, אבל כמה חודשים לפני זה מן הסתם היינו יורים בו, אם לא היה לנו כלי נשק, היינו מייחלים בכל ליבנו שיעבור עכשיו 13 מיטות בית דין, סקילה, שריפה, ערק, כפול בחזקות כמה פעמים. פתאום בא, אדם מתקרב לצדיק, והצדיק אומר לו, עיקר התשובה, עיקר העבודה, עיקר המעלה, תשמע את הביזיון ותשתוק. איזה שריפה זה בלב שלנו, הרבה פעמים, איזה שריפה זה, כל הדמים נשרפים, אנחנו מרגישים כאילו הטמפרטורה הגיעה לחצי מיליון זה, מעלות צלסיוס, מרוב כל מה שאנחנו מרגישים בתוך הבחינות האלה. ובאמת, מה הדעת האמיתית? זה הבית. הבית זה הבית, זה הדעת של הצדיק, שמחבר את שמיים וארץ. מה הדעת האמיתית? השם אמר לו. למה השם אמר לו כלל? זה הכל לטובתי הנצחי. צריך לקבל את זה באהבה, צריך לראות את הטוב שבדבר הדבר הזה. ואז העבודה הזאת היא עד היכן להגיע, מה צריך להיות פה בדבר הזה? כשניתן לו מתנות, למי שמבזה אותנו? כן, זה לא השלמות, אבל כן, זה בהחלט בדרך לשלמות. אבל זה לא מזכה אותו אם אני מעליב אותו בחזרה? בוא תזכה אותו בתפילה שהוא יחזור בתשובה. הרב שים דברים על דיוקם, זה לא מצווה לבזות. מה? זה לא מצווה לבזות. לא, לא, אנחנו מקבל את הביזה, לא, לא. הרב אמר לפני שנתיים בערך, עכשיו יש הרבה מחלוקות על הרב ברמן שליטה, כמו שמן הסתם יודעים, אז הוא אמר שמי שיכול, הוא ביקש מהתלמידים שלו, מי שיכול לקחת משכנתה בבנק כדי לשלם להם. זה נקרא, אז ביררנו אם יש בבנקים משכנתה לביזיונות. בינתיים הבנקים עוד לא הגיעו להשגה הזאת, שהם לא נותנים הלוואות כדי לתת לרבזים. אז אם מישהו יודע איזה גמ"ח שיכול לזה, לא בריבית, אם אפשר לקחת הלוואה, צריך לקחת הלוואות כדי לשלם לרבזים. בסדר, זה מקום מסוים. עכשיו אבל באמת, לאן אדם צריך להגיע? אומר רבנו חיים ויטל בספר שנקרא שערי קדושה, אומר שאדם צריך, מהי המדרגה שאדם יכול להתחבר בנקודות פנימיות מאוד עם התורה ועם הקדושה ועם הקדוש ברוך הוא? אומר כשאדם יבדוק את עצמו, כאשר שווה בליבו השבח והביזיון. ואחד הפירושים שהביתי, השם לנגדי, ששווה בליבו של האדם, זאת אומרת, אף אחד בעולם לא יודע, חוץ מהאדם, אף אחד לא יכול לבדוק. עכשיו אמרו לך שבח, שים לב, מה הרגשת? האם אחר כך, שיגידו לך ביזיון, האם אתה מרגיש אותו דבר? אומר רבנו חיים ויטל, זה כמעט שלמות תיקון המידות שאדם יכול להגיע. שהשבח והביזיון יהיו שווים בעיניו של האדם. זה כבר עבודה של חיבור שמיים וארץ במקום כמובן מאוד מאוד פנימי, מאוד, בנקודה מאוד פנימית. ברגע שעם ישראל קיבל את התורה, פה התחיל להתגלות בכללות הבריאה החיבור של שמיים וארץ. פה זה התחיל להתגלות את זה. אתה אמרת קודם, ציינת שלמעשה אנחנו רואים את זה כבר אצל אברהם אבינו, וזה נכון, וזה נכון. האבות הם בעולם של אין סוף מדמה, וזה זה, זה, זה פרשת השבוע שקראנו בשבת, העניין של דור הפלגה. עכשיו לא היה להם שום ידיעה לפני, שום ידיעה לא הייתה להם לגבי הקדוש ברוך הוא לפני. לא בהכרח מדויק הדברים, לא בהכרח זה מדויק. כי נזכור, כי לכאורה, אם אנחנו עושים מה שאוהבים, יש 10 דורות מאדם הראשון עד נוח המבול, ומנוח עד אברהם עוד 10 דורות.
לכאורה ואין, אתה אומר לכאורה אין תורה, אין אמונה, אבל אז גם אין תביעה, אז למה היה מבול ולמה היה עונש של דור הפלגה, והעונש של דור הפלגה הוא עונש קשה היה, זה לא דבר, לא דבר פשוט, אבל זה, מכיוון שזה לא מדויק, כן היו, היה כן אנשי אמונה בארץ. קודם כל נזכור, אם אנחנו מדברים על דור המבול, האדם הראשון ולאחר מכן בנו שט וחנוך עד נוח, כל הזמן היו אנשים שיראו וידעו את האמת. כי האדם הראשון יצא מגן עדן עם תורה, לא עם התורה שבידינו. אבל זה הלך ונשכח עם השנים, עם הדור. אבל עדיין היה בחירה, זאת אומרת היה אפשרות. כי הראיה שאנחנו רואים שכן היו אנשים שדבקו באמונה. גם אחרי המבול, אל תשכח שנוח חי עוד 350 שנה אחרי המבול. בשם, כן, אבל כתוב עליו צדיק תמים בדורותיו, אבל... רגע. לא, אל תעשה עם... לא, בסדר, אני פשוט רוצה להגיע להם. ושם בן נוח חי 500 שנה אחרי המבול. אתה יודע ששם חי בתקופת אברהם יצחק. ויש מדרש שאומר שאליעזר עבד אברהם פגש את שם ודיבר איתו, ואמר לו, איך אתם החזקתם מעמד בתיבה? והוא שאל אותו, איך היה בתיבה? מדרש מפורש. זאת אומרת, למעשה, תמיד מי שחיפש את האמת, תמיד היה לו איפה למצוא את זה. נכון שזה בצורת חיים אחרת לגמרי מאחרי מתן תורה, אבל תמיד היה אפשרות למצוא את האמת. ואנחנו רואים גם מקושי הדין, כי הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, אם לא היה אפשרות למצוא את האמת, נמרוד ואברהם. נמרוד ואברהם, היה, הם הכירו אחד את השני. אתה יודע שטרח היה אחד מהשרים החשובים ביותר של ממלכת נמרוד. לא היה זה פשוט. והיה ויכוחים גדולים ושלמים בין אברהם אבינו לבין נמרוד וטרח על, על, על האמונה האמיתית ועל הדרך החיים האמיתית. זאת אומרת שכן היה מקום לדבר הזה. והאבות, אברהם, יצחק ויעקב, ואחר כך השבטים, הם התחילו ליצור, בעצם זה נקרא החקיקה הראשונה של דרך האמת בבריאה, בעולם. הם חקיקו את זה, אבל זה עדיין, זה כמו הייתה, כל זה היה בבחינת הכנה להולדת עם ישראל ולקבלת התורה. אז זה נכון שאברהם, יצחק ויעקב, ורק כך השבטים כבר גילו את הבית בין שמיים וארץ, את החיבור בין שמיים וארץ, אבל זה לא היה בבחינה, זה היה בעולם אחר ובמציאות אחרת ממה שאנחנו מכירים פה. אבל כן זה נכון, כן, שהייתה אצל האבות, למעשה הם התחילו, הם הכינו את כל העולם, הם הכינו בעצם להולדת עם ישראל ולמתן תורה. אצל אברהם אבינו, אנחנו רואים את כל המהלך הזה, את כל העבודה הזאת. וברגע ש... מכיוון שכמובן אברהם אבינו, הוא עשה מסירות נפש לבנות את הבית הזה. מה זה נקרא עכשיו, עכשיו נגיד את זה קצת בלשון אחרת. מה זה נקרא לבנות את הבית? לבנות את הבית זה נקרא לעשות איחוד קודש בריך ובשכינתה. כביכול, זה מושג שנעשה בעולמות רוחניים עליונים, האיחוד הזה הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה ועושה את החיבור של שמיים וארץ בעולם הזה. זה נקרא איחוד הקדוש, איחוד קודש בריך ובשכינתה. יש בקבלה ובחסידות כמובן יש אריכות גדולה מאוד בעניין הזה. עכשיו נגיד קצת איזשהו דבר תורה מרבנו הארי בספר שנקרא שער הפסוקים, בפרשת השבוע שתהיה בשבת, פרשת לך לך, על העניין הזה. אומר, זאת אומרת ככה, נסכם את זה ונגדיר את זה. עבודתנו בעולם, והכל זה בכוח הצדיקים, בהתכנסות שלנו הצדיקים, זה לבנות את הבית בין שמיים וארץ. פירוש הדבר, לחיות בארץ, לחיות בגשמיות העולם הזה, ולחבר את עצמנו באמונה, שזה מחשבה, הרגשה, דיבור ומעשה ורצון עם הקדוש ברוך הוא, ואז אנחנו מתקנים את הבריאה, ואנחנו מתקנים את העולם. ככל שאנחנו מתחברים בתוכנו, באמת אנחנו מתחברים עם השמיים והארץ, זה גורם ותאיר, לשון אחד הראשונים, והארץ תאיר כולם מכבוד השם. זאת אומרת, גם הגויים ידעו מזה. וזה באמת עומק הדבר, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. כמובן שכל כללות התורה זה החיבור, והצדיקים זה בפרטות. בין היתר, וזה גם מצווה בתורה שלנו, שאחד המצוות החשובות והיסודיות הוא, זה לגור בארץ ישראל. יש הבדל גדול מאוד בין העבודה שיהודי יכול לעשות בארץ, לבין העבודה שיהודי יכול לעשות בחוץ לארץ, ואין סוף סודות ותורות יש על הדבר הזה.
אומר רבנו אריה הקדוש שזה העניין של לך לך. לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. זה הקדוש ברוך הוא גילה, שימו לב, אל הארץ אשר אראך. אברהם אבינו לא ידע איפה זה. הוא ידע שיש מקום בעולם, בכדור הארץ, שהוא מיועד להיות השראת השכינה והמקום של עם ישראל. אבל אברהם אבינו עוד לא ידע איכן זה בדיוק. לכן הוא אומר לו אל הארץ אשר אראך. כי אם הוא היה יודע איפה, לך לארץ כנען. הוא לא אומר לו כמה. אז אשר אראך. שאברהם אומר, אומר הזוהר הקדוש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה לאברהם אבינו, לך לך, שימו לב שכולם שואלים את זה. מה זה לך? לך, זה לא לך לך, זה לא זירוז, אלא לך. לעצמיות שלך? לך. לעצמיות שלך? זוהר הקדוש אומר, רש"י אומר אחרת, לך לענתך. יש פירוש ברש"י, אבל 70 פנים לתורה. אומר הזוהר הקדוש, לך לך, לך לפנימיות שלך. לך תגלה את העצמות שלך. למה? כי כל עוד, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, כל עוד אתה בחוץ לארץ, אתה עושה חיבור שמיים בארץ. אבל זה נקרא במידה מצומצמת, כי המקום גורם. ברגע שתגיע לארץ ישראל, אתה תעשה את כל הפעולה שלך עצמך, של פנימיות הנשמה שלך, במקום הרבה הרבה יותר חזק, הרבה יותר עוצמתי. ואז אתה יכול לעשות את הייחוד העליון. בחוץ לארץ אתה לא יכול לעשות את הייחוד העליון. פירוש חיבור שמיים וארץ וגילוי האלוקות, בחוץ לארץ אתה יכול לעשות את זה עד מקום מסוים, לך לך, לך לפנימיות שלך, שזה תתגלה בארץ ישראל, ואז תעשה את זה בבחינה אחרת לגמרי. זה כתוב בזו. אומר על זה רבנו אריה הקדוש, שבשעה שאברהם אבינו הגיע לארץ, לך יתהלך לאורכה או לרוחבה. והלך אברהם למסעיו, אז אברהם אבינו הולך בארץ ישראל. הוא כביכול, אנחנו אומרים את זה היום, מטייל. כובש את ארץ ישראל. חורש את ארץ ישראל. כובש אותה. כן. אז אומר רבנו אבי, שבהליכה הזאת אברהם אבינו פעל לגלות את קדושת ארץ ישראל, מה שהיה אפשרי אז, ואז הוא גרם לעשות את הייחוד העליון, את הייחוד העליון, וכל סדרי הבריאה התחילו להשתנות. כי כפי איך שאנחנו פועלים, העולם משתנה. אנחנו באמת מי שמשנה את העולם זה אנחנו. פועלים את המשנה. אנחנו. כן, כן. מעשה אדם הוא כוננה עלינו. כן, כן. כל יהודי. כל יהודי, כפי העבודה של יהודי, כל יהודי משנה את זה. ובוודאי ובוודאי שאברהם אבינו שורש עם ישראל, ובוודאי שהוא פועל את זה במקום מאוד מאוד גבוה. ועכשיו נראה מה פעל הייחוד העליון. מה הפעולה של הייחוד העליון? זה רבנו ארי כותב את זה בספר שנקרא שער הפסוקים. ואומר, אומר רבנו ארי, בעצם הקדוש ברוך הוא מקיים את הבריאה, הוא מקיים את העולם שלנו. כל שפע בין רוחני, נפשי, גשמי, זה כבר שאין לו, הוא משפיע. אבל יש סדר איך הוא משפיע את זה. והשפע יורד תמיד, זה כלל, השפע יורד בארץ ישראל. השפע יורד בירושלים ומתפשט, מירושלים מתפשט בכל ארץ ישראל. ומעל כל ארץ ישראל יש וילון, אוהל, מעל כל ארץ ישראל, ויש 70 חלונות באוהל הזה. כמובן שזה מושגים רוחניים, זה כתוב בזוהר, כמובן שזה מושגים רוחניים, אבל אז זה ציור גשמי. 70 אומות העולם? כנגד 70 השרים, שהם השרים של 70 אומות העולם. וכאשר אנחנו מקדשים את ארץ ישראל, דיינו, שאנחנו מתפללים, לומדים תורה וחוזרים בתשובה בארץ ישראל, אנחנו גורמים שכל השפע יישאר פה בארץ, ורק מה שצריך להגיע לאומות, מגיע לאומות. אבל כאשר אנחנו לא זוכים לקדש את ארץ ישראל, עיקר השפע מקבלים השרים, ה-70 שרים, שהם סביב ארץ ישראל, ואין להם רשות להיכנס לארץ ישראל, אבל יש חלונות שמשם הם מקבלים את השפע, ואז זה מתגלה, איך אנחנו יכולים לראות את יניקת השפע על ידי השרים, איך זה מתגלה, שהאומות, הגויים, מקבלים הרבה שפע, הרבה כוח, הרבה עושר, הרבה עוצמה, תרבות, והם בעצם שולטים כביכול בעולם. אבל כל השליטה שלהם זה בגלל שאנחנו עדיין לא חזרנו בתשובה, אומר רבנו אריה הקדוש. ואז אנחנו לא עוסקים בעבודת השם בארץ, אנחנו לא עושים את הייחוד. כשאנחנו לא עושים את הייחוד, באמת השפע מגיע בצמצום. וגם מה שמגיע הולך אל אומות העולם. אומר רבנו אריה הקדוש, כשאברהם אבינו לא היה בארץ, ודאי וודאי שאין מי שיעשה את הפעולה הזאת בארץ. ודאי שעוד זה אברהם אבינו זה הראשון, אבי האומה, הראשון. אבל בשעה שאברהם אבינו הגיע לארץ, הוא התחיל לעשות את הייחוד העליון. ומה הוא ראה? באמת הוא עיר אור
ושפע הרבה יותר גדול, אבל כבר האומות בחוץ כבר לא מקבלים אותו, כבר לא מקבלים אותו. אומר רבנו אריה הקדוש, בגלל שהאומות לא קיבלו אותו, אתם יודעים מה קורה לאומות שהם לא מקבלים את השפע? הם מתחילים להיכנס לסערה. זה מתעצבנים, כועסים, נבלים, פחדים, הם מאבדים את השלווה הנפשית שלהם, את הרגיעה שלהם. אומר חידוש נורא והיום, הוא אומר, בפרשה שלנו, בפרשת לך לך כתוב, מלחמת ארבעת המלכים כנגד מלחמת, כנגד חמשת המלכים. חמשת המלכים היו פה בארץ, באזור ים המלח. אבל ארבעת המלכים, מאיפה הם באו? קדרלעומר מלך אילם, מאיפה הוא בא? מאזור איראן. הכל זה מאזור עיראק ואיראן. המרפל מלך שנער זה מבבל, זה עיראק. וקדרלעומר ותדעל, הם באו בכלל אל השר, הם באו, הם ארבעה מלכים שבאו מאזור עיראק ומזרחה, עיראק ופרס. והיו מלכים גדולים מאוד. ופתאום הם הגיעו לארץ. אומר רבנו הרי, וחזל, הרבה מדברים על זה, למה הם הגיעו בעצם להילחם כנגד חמשת המלכים. מוסכם בחזל שהם באו לאברהם אבינו. כוונתם האמיתית הייתה לתפוס את אברהם אבינו. לכן המלחמה מתארת איך הם תפסו את לוט. למה הם תפסו את לוט? כי הם ידעו שאברהם ירדוף אחריו. והם היו בטוחים שהם יוכלו או לשבות אותו או להרוג אותו, אבל למה העיקר? שלא יהיה בארץ. למה? אומר רבנו הרי הקדוש, מכיוון שאברהם אבינו הגיע לארץ והתחיל לעשות את האיחוד העליון, הם התחילו להרגיש איך נחסר מהם השפע. והם היו כאלה חכמים מצד הקליפה. גם עכשיו מרגישים את זה. והם היו כאלה חכמים מצד הקליפה שהם ידעו למה זה קורה. והמרפל זה נמרוד. המרפל מלך שינה זה נמרוד. שאמר, לכן חז"ל דורשים את זה, שאמר לאברהם, פול, הפיל אותו לכבשן האש. לכן הם התעוררו, כל המלחמה, כל שורש המלחמה, זה היה רק בגלל אברהם אבינו. הם היו חייבים להוציא אותו מארץ. טוב, נחסר מאיתנו השפע. באמת, אם הם היו מתבטלים לאברהם אבינו, הם היו זכרים לקבל את השפע ברוחניות ויתר הרבה יותר ממה שהם מקבלים, אבל הם לא רצו להתנתק בעצם מהגשמיות, מההצלחה הגשמית של העולם. לכן הם באו. אומר מדרש רבה, דבר מאוד מעניין, הוא אומר, המלחמה הזאת זה המלחמה הראשונה בהיסטוריה האנושית. לפני זה לא היה מלחמה בין אומות. זה המלחמה הראשונה, זה בגלל זה. ושורש כל המלחמות נמצא במלחמה הזאת, וחז"ל דורשים את זה הרבה מאוד את העניין הזה. לכן כל המלחמה הייתה, כל ההתעוררות הייתה רק בגלל הנקודה הזאת. זה מה שאתה אמרת, זה לא כתוב, אבל זה סברה. אני גם מסכים עם זה. שנראה עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על ה... ניקח את ה-40 שנה האחרונות, ומה שקורה בעם ישראל, המהפכה האמיתית שקורית בעם ישראל, זה לא הכלכלה, לא הביטחון, לא התרבות, זה התשובה. זה באמת המהפכה האמיתית, כמו שאמרנו כמה פעמים שזה בערך, בערך הערכה של סטטיסטיקה, שזה בערך יש 2 מיליון בעלי תשובה ב-40 שנה האחרונות, במה שקורה. התשובה היא באמת מזעזעת את כל העולם. זה כמה שמנסים להעלים, להסתיר, להכניס את זה לאיזושהי פינה, כשאנחנו אומרים תשובה, זה לא, תשובה זה לא דווקא עכשיו אדם כל התרי"ג מצוות. עצם העובדה שהוא מתחיל לשנות את דרכיו, מתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא, מתחיל להשתדל לעשות מה שהוא יכול, זה כבר, זה גדר של תשובה. זהו, זה אמונה, הוא הולך כבר בדרך השם. עכשיו כל אחד לפי הקשיים שלו, אבל העיקר שבן אדם כבר הולך בדרך השם. הזעזוע הזה, לא ראיתי שזה כתוב בספרים, אבל אני בהחלט כן מאמין, זאת אומרת, שכל מה שקורה עכשיו בעולם, כל הזעזועים, כולל כל האומות וכל מה שמסתתר מאחוריהם, זה הכל, באמת זה הכל רק בגללנו. זה בגלל מה שקורה עכשיו, הם מרגישים שהשפע נחסר מהם. מרגישים שהשפע נחסר מהם, הם מזדעזעים מזה. ובאמת בתוך האומות עצמם רואים גם כן את הפילוג אצלהם. ומה? האם להילחם ולהשמיד את עם ישראל כדי להחזיר את השפע או להתבטל לעם ישראל? אצל הגויים בעצמם יש את כל השקל הזה. בסוף הם התבטלו. בסוף הם התבטלו לעם ישראל. ודאי, זה ודאי. לראות את הנקודה הזאת, איך זה הכל בעצם קשור אלינו, והמלחמה האחרונה מעין המלחמה הראשונה. וסוף מעשה במחשבה תחילה, שבעצם כל המלחמה של הדלת מלכים, וחז"ל דורשים הרבה דרשות על המלחמה הזאת, שאיך כל שורש המלחמות בעולם נמצאים במלחמה הזאת, וכל הגלויות נרמזים במלחמה הזאת, עד הגלות האחרונה,
שזה באמת גלות אדום, ובעזרת השם, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה, חז"ל אומרים, שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאברהם אבינו במלחמה הזאת, ומה הוא עשה, איך הוא ניצח את זה? כתוב שאליעזר, עבד אברהם, היה במלחמה הזאת, והוא דיבר עם שם, הוא שאל את שם איך היה בתיבה. אומר המדרש ששם שאל אותו, תגיד, איך ניצחתם את ארבעת המלאכים האלה? הם הכי חזקים בעולם. אז אמר לו אליעזר, עבד אברהם, אמר לשם, אתה יודע מה עשינו? אברהם אמר לנו לקחת חול, לקחנו אפר מן הארץ, זרקנו עליהם, ובדרך שהם היו באוויר הם התהפכו להיות חרבות והם הרגו את כל ארבעת המלאכים. זה אליעזר עבד אברהם אמר את זה לשם. מה זאת אומרת? הוא לקח, אברהם אבינו ואליעזר לקחו אפר. מה זאת אומרת לקחו אפר? לקחו את מידת הענווה, שזה נפשי כאפר לכל תהיה, וזרקו את זה לגויים. כי יהודי, שברגע שיהודי בא בענווה ושפלות, הוא מנצח את כל המלחמות. וככה גם עכשיו. עכשיו אנחנו צריכים ללכת לשדה, רק לצעוק, השם תעזור לי באמת, לקיים בנפשי כאפר לכל תהיה, זה יבטל בעזרת השם את כל הגויים, את כל האומות. הרשעים. נגיד לסיום, אני רוצה להגיד, זה חידוש תורה מאוד יפה ששמעתי בשם מהרב זילברשטיין שליטה, שקצת קשור לכל העניין שלנו. והוא בעצמו גם כן למד את זה לכל המציאות שלנו. אמר, יש לי ראייה והוכחה שעכשיו הקדוש ברוך הוא חפץ בנו והביא את הגאולה ברחמים. הוא סיפר שלפני כמה שנים הגיעה אליו שאלה מארצות הברית. היה מעשה, מקרה שקרה בארצות הברית, היו על חוף הים, ופתאום זה, והים היה קצת סוער, ופתאום אומרים, בחור צעיר, נער צעיר, מתחיל לטבוע. אנשים פחדו להיכנס למים להציל אותו, והיה זה איזה יהודי שם שצעק, מי שיכנס להציל אותו, אני נותן לו 18,000 דולר. ואז באמת מישהו קיבל אומץ, הוא גם היה אדם שמציל, מכיר איתם את הדבר הזה, קיבל אומץ, קפץ למים והציל אותו, הציל את הילד הטובע, את הבחור הצעיר שטבע. כשהוא הציל אותו והוציא אותו לחוף, מה התברר? שהבחור הזה שקפץ להציל זה אבא של הילד. אבא של הילד? כן, זאת אומרת, האבא הציל את הילד שלו בעצם. טוב, אחרי שהוא הציל אותו, הוא בא לזה שקרה, ובקורא לו, אמר, תן לי את ה-18,000 דולר. אמר לו, מה הייתי לך 18,000? הצלת את הבן שלך. הצלת לך 18,000 דולר? עכשיו, זה שצעק, הוא לא שומר תורה ומצוות. מאמין. הוא חייב לתת אבל. רגע, שנייה. הוא לא שומר תורה ומצוות, אבל הוא יהודי מאמין. ואז הם היה ביניהם דין ודברים, הם החליטו, הסכימו לשלוח את השאלה הזאת, לשאול את הרבנים מה הם אומרים. מה עדיף טוב? הרבנים לא ידעו מה להגיד, אמרו, יש לנו בארץ ישראל רב שהוא יודע לענות על שאלות הכי מוזרות וקשות, שלחו את השאלה הזאת לרב זילברשטיין. הרב זילברשטיין אמר שהוא מאוד מעניין. מה ככה? אמר, באמת, אתה אמרת שתיתן, אתה חייב לעמוד בדיבור שלך, אז אתה צריך לתת לו את הכסף. אמר לאבא, כתוב בגמרא, שאם אדם הציל מישהו, ובשביל ההצלה הוא השקיע כסף בהצלה הזאת, אז בני הניצל או בני משפחת הניצל צריכים להחזיר לו את מה שהוא השקיע כסף. אז הוא אמר כן, הוא צריך לתת... עוד פעם. ראובן ראה מכונית נשרפת. מה הוא עשה? הביא איזה חומר מאוד יקר שמונע שריפות, שווה 1,000 שקל, ומנע את השריפה. הציל את המכונית של שמעון. אז שמעון צריך לתת לרובן את מה שהוא השקיע, הוא צריך לתת לו. אז אמר, הרב ישן אמר לו, אתה שאמרת שתיתן 18,000 דולר, אתה חייב, תעמוד בדיבור שחתן לו את ה-18,000 דולר. לאבא שהציל, הוא אמר לו, אתה כאבא של הניצול, צריך להחזיר לו את ה-18,000 דולר, כי זה הוא השקיע בשביל להציל את הבן שלך. אז הוא אמר, אתה תיתן לו ואתה תחזיר לו. ככה היה הסיפור. והם קיבלו את הפסק דין הזה. אחרי 3 שנים שזה קרה, מתקשר אליו האדם הזה, לרב זילברשטיין, האדם הזה שהבטיח את הכסף, ואומר לו, תראה, כבוד הרב, יש לי שאלה אליך. אתה יודע, אתה יודע שאני לא שומר תורה ומצוות. תראה, מאותו רגע שהיה, אני מצליח עכשיו כלכלית בצורה הכי לא טבעית בעולם. התעשרתי, יש לי פה... אומר, ואני מבין, יש לי פה סייעתא דשמיא לא טבעית בהצלחה והפרנסה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם זה בגלל
כן או לא? זו השאלה עכשיו שאלה. אז אם שאלה מה... ודאי שכן. רגע, סליחה. סליחה. אבל זה שאומר, את השאלה הלכתית ידעתי לענות לו, את השאלה הזאת לא ידעתי לענות לו. לא ידעתי להגיד לו אם זה בגלל זה. אומר, ודאי שזה מעשה מאוד גדול, אבל אולי בגלל שלא שומר תורה מצוות, אולי לא, זה מונע את השפר. הוא אומר, הלכתי לשאול את רב חיים קניבסקי את השאלה הזאת. אני הייתי שכן של הרב ליבשטיין, כל יום שישי בבוקר, אני הרבה פעמים הייתי מלווה אותו, כל יום שישי בבוקר, 35-40 שנה, כל יום שישי בבוקר, ב8:30 בבוקר, הוא הולך לרב חיים קניבסקי, הוא שואל אותו את כל השאלות שהוא לא ידע לענות במשך השבוע. אז הוא אמר, הוא בא לרב חיים קניבסקי, שאל אותו את השאלה הזאת. אז רב חיים קניבסקי אמר לו, תראה, יש פסוק בתהילים, רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו. אז אמר, תשים לב, הקדוש ברוך הוא רוצה את יראיו ואת יראי המייחלים, ויש את. זאת אומרת, אמר לו רב חיים קניבסקי, את המייחלים לחסדו זה לא יראיו, זה שתי בחינות אחרות. יש יראיו שהשם רוצה, ויש המייחלים לחסדו שהשם רוצה. אמר, מה ההבדל? רב חיים קניבסקי אמר, מה ההבדל? אומר, יראיו זה מי שירא שמיים, שמקיים את התורה, מדגדג במצוות ושומר תורה ומצוות. המייחלים לחסדו זה אנשים שלא שומרים תורה ומצוות, אבל הם מייחלים לחסדו של הקדוש ברוך הוא. הם מאמינים בקדוש ברוך הוא, והם מחכים שהקדוש ברוך הוא יציל אותם ויעזור להם. אז אמר רב חיים קניבסקי, אומר, מה הפסוק מגלה לנו? השם רוצה את יראיו, אבל לא רק את יראיו, גם את אלה שמייחלים לחסדו, הוא גם כן רוצה ומשפיע עליהם את השפע. אומר, אותו יהודי ודאי מייחל לחסדו של הקדוש ברוך הוא. אמר לו, בזכות המעשה הזה ובזכות הקדוש ברוך הוא זה, נתן לו את כל ההצלחה הזאת. זו התשובה שרב חיים קניבסקי ענה לרב זילברשטיין. אמר זה, אמר רב זילברשטיין, אומר, תראו, עכשיו, מאז התחילה הקורונה, כל יהודי שאני פוגש, אומר לי, השם הציל אותנו. אומר, בין אם רחוקים, בין אם רחוקים, בין אם קרובים, כולם מדברים רק על הקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר, מכאן למדתי שהקדוש ברוך הוא רוצה גם את אלה שמדקדקים במצוות, וגם את אלה שלא, אבל מייחלים לחסדם של הקדוש ברוך הוא רוצה גם את אלה וגם את אלה, אז מובטח אני שאני עד. די שהוא רוצה גם את אלה וגם את אלה. הרב, אני חייב לספר איזה סיפור אז לפני קרוב ל-20 שנה, 17 שנה בערך, עבדתי באיזה חנות אצל אח שלי, חנות מיצים טבעיים. נכנסו זוג יהודים מפלורידה עם מצלמה ששווה איזה 70,000 שקל. איך אני יודע? כי הוא אמר לי באותו רגע שזו מצלמה שעולה 70,000 שקל. ואתה יודע, דיברתי איתו כזה עם קליינטים, קצת קשקשתי איתם, קצת לפני זה. שאלתי אותם מאיפה אתם ומה אתם עושים פה ותעלו לארץ, וניסיתי לשכנע אותם לעלות לארץ, הם באו כולי לשתות מיץ, לא משנה. בקיצור, אז הוא שכח את המצלמה שעולה 70,000 שקל, שהם הביאו אותה כדי לצלם את החתונה של אחות של אשתו שהייתה איתו באותו רגע. בקיצור, שכחו את המצלמה ותיק עם 10,000 דולר במזומן ותכשיטים בשווי של איזה 150,000 דולר בתוך תיק אצלי בחנות. עכשיו, אני הייתי משתמש בסמים, כאילו, זה לא מבחן כמו לבן אדם רגיל שנותנים לו לעשות השבת אבדה. אבל 3 חודשים לפני, במקרה הייתי באיזה שיעור תורה שדיבר על השבת אבדה, ואמרתי לעצמי, בורא עולם, אם יצא לי פעם אחת להשיב אבדה, אני אשיב את האבדה. אז כל כך היה נעול לי שאם אני, אם תבוא לידי פעם איזה מצווה כזאת של השבת אבדה, לא משנה מה, אני מתאבד עליה. אז באמת התאבדתי על המצווה הזאת. עכשיו, 3 פעמים הלכתי לביטוח לאומי להוציא נכות. נכות כללית. זה 3,300 שקל כל חודש. אז אחרי ששלוש פעמים הלכתי וסירבו לי, בפעם השלישית הם זימנו אותי לבוא לוועדה, וקבעו לי שאני מקבל 3,300 שקל לכל החיים, כל חודש. זה היה קשור לזמן העבדה? אז אני מקשר את זה, זה אחרי 1.5 חודש זה בערך בא. אני מקשר את זה רק לעבדה הזאת. אני יודע כמה מעשות אתה צריך להביא לך. ואני יכול להגיד לך שהיה קורה לי תיאסון גדול מאוד אם הייתי לוקח את הכסף הזה. כי זה היה שולח אותי למקום שלא הייתי רוצה להגיע אליו. הרב מחילה, הרב זילבר שבסוף אמר כן להגיד לבן אדם את זה או לא? השאלה הייתה אם להגיד לבן אדם את זה הדבר הזה. לא, הוא שאל אבל אם להגיד לבן אדם אם זה בגלל המצווה הזאת באמת? הבן אדם שאל האם זה קשור למצווה הזאת. לא אם להגיד לו לא, הוא לא יכול לו להגיד לו. הרב זילברשטיין הגיע לדיון פה עכשיו בינינו, סימן שזה זה. הרב זילברשטיין אבל אמר לו לבן אדם שזה בגלל זה? כן.
כן, כן. זה מה שאני כאן... כי מה שבאתי מהרב שהוא חשש לפני זה להגיד לו כי הוא הבדל משום המצוות. לא, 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 הוא לא ידע, הוא לא ידע האם הסייעת הדשמיה והשפע קשור למצווה. הוא אמר שרב חנן תנסי אמרו, כן, זה קשור. עכשיו, אתה תשאל, אבל הוא לא שומע תורה ומצוות, אבל הוא מייחל לחסדו של הקדוש ברוך הוא, אז זה פותח את כל הפתחים. עכשיו, אין יהודי שלא מצווה, ועכשיו גם אין יהודי שלא מייחל לחסדו של הקדוש ברוך הוא. רב, שב איתנו קצת. האמת ש... לא, זה לחכות עכשיו עוד פעם עוד שבוע, בלי האמת, מה האמת. שב איתנו עוד רבע שעה, תקשקש לנו קצת. תלר, תבוא מחר לזה. אני אבוא גם מחר. פלורנטין. פלורנטין מחר אתה? בן יהודה, לא. לא, לא בן יהודה. בן יהודה. זה כתובת אחרת. יפרסמו את זה? כן. לא, אבל אני, יכול להיות שאני אוכל להישאר, אני רק צריך רגע לעלות למעלה כדי לעשות שיחת אז אנחנו מוכים לך פה. אפילו למעלה אולי, נראה, לא שיתה, סליחה, מאוד משמעותי.